על הוידאו רץ, ומה שאני עושה, מי מכם שראה את ההקלטות שנה שעברה יודע איך זה עובד, אני משתף אתכם את המסך ואתם צופים איתי ביחד ומעבד את המילים הנחמד הזה שנקרא Lix. כמו לוח מתמטי אני כותב פה כמו הלוח שלנו, היתרון שלו על פני לוח רגיל זה שלאחר מכן אני יכול להפוך אותו ל-PDF, יש לנו בעצם PDF כתוב של כל מה שעשינו במהלך ההרצאה. יש לכם שאלות כמובן תשאלו כמו בהרצאה רגילה, תשתדלו אם אתם יכולים לעשות את זה דרך המיקרופון, אם אין לכם קול, אין לכם מיקרופון, הורים שלכם אחים, אני לא יודע מה, אז תשאלו, בסדר, דרך הצ'אט ואני אשתדל לענות בהקדם, אבל הצ'אט זה להיכנס אליו ויש איזה שבריר שנייה עד שהוא נפתח ואז לקרוא, ואם מקלידים בצ'אט אנגלית ועברית ביחד, הוא מתערבב לגמרי, במתמטיקה יש פה הרבה פעמים אותיות אנגליות צריך להקליד, אז מי שרוצה לשאול שאלה ויכול לעשות את זה דרך המיקרופון, אנא. עשו זאת דרך המיקרופון. אני מקווה שלא טעיתי בספירה, לא, לא טעיתי. פה הרצאה 11, אחר מכן הרצאה 12 ובסוף הרצאה 13. היום אנחנו, כמו שאמרתי, אחרי תזכורת ראויה לשמה, נדבר על יותר לעומק על המושגים של איבר מינימלי ואיבר קטן ביותר והקשרים ביניהם. לאחר מכן נציג דוגמאות שיותר מתקדמות ליחסי סדר, מעבר לדוגמאות ש... ראינו כבר שמחלקת וקטן שווה ו... וכיוצא בזה, ונוכל לצאת להפסקה, לאחר מכן נוכל לחזור מהפסקה ולעשות כמו שעברתי איזושהי דוגמה מבחן על יחס סדר, כמו שעשו לפני שבועיים על יחס שקילות, כל מה שצריך לעד ובזהירות, נראה איפה נעמוד ביחס לשעון, אם זה יהיה מעט לפני שעת הסיום אז נסיים, אם לא יש איזשהו שער עוד הרבה זמן יחסית, אולי נעשה עוד חלק מתרגיל או משהו כזה. לוז צופה פני עתיד, שבוע הבא נדבר על נושא האינדוקציה, ובעוד שבועיים אני רוצה שנדבר על המבחן, מבנה הוא, מה נצפה בשאלות, מה קורה לפני, מה קורה אחרי, נדבר על זה בעריכות. המבחנים כבר כמעט, המבחנים כבר כתובים, אבל הם כרגע עוברים הגהה של שער חבר הקורס, הם כבר העירו הערות קצת על מועד א', בעיקר פה שרחת איזה אות, פה תסמן ככה וזה, ואז כאילו מה שבא להגיד זה המבחנים כבר... קיימים, ואז יום שלישי יהיה עוד שבועיים, אנחנו נדבר על, על המבחנים ביתר פירוט, לא אספר לכם מה יהיה בדיוק במבחן, אבל אני אכין לכם את הקרקע לקראת הזה, כמו שאתם יודעים, אמרנו שהמבחן יהיה סביר. פה בזום קשה להשאיר לכם להשלים את המשפט, אז השלמתי אותו בעצמי, בכל מקרה עוד שבועיים זה עוד הרבה זמן, לא צריך להסביר על מבחן שלוש שעות, אז אולי כן נדבר עוד קצת על אינדוקציה עוד שבועיים, משהו כזה, בכל מקרה עוד שבועיים זה עוד שבועיים, ואנחנו עומדים כרגע בשבוע הנוכחי. אז אני רוצה להתחיל בתזכורת, כמו שאמרתי, לא לכל הדברים שראינו שבוע שעבר, ראינו ברוך השם שבוע שעבר, הרבה דברים על יחסי סדר. אני אזכיר את מה שנראה לי המינימום ההכרחי, אבל אם אני אגלה שצריך עוד בשביל המינימום ההכרחי, אז תוך כדי העבודה נזכיר עוד. עוד שני דברים, לפני שנתחיל בסוף סוף. דבר ראשון, יכול להיות שייקח לדברים, הפעם זה לא רק הקלטה, יש גם את הסיכום, כמו שאמרתי, שיהיה PDF. יותר זמן, לא יכול להיות, ייקח יותר זמן לדברים לעלות, מאשר בשבוע רגיל, מה שבעצם היה עד עכשיו, כי באינטרנט הביתי, לוקח לדברים, לפחות באינטרנט הביתי שלי, כן, כל אחד וביתו הוא, לוקח הדברים לעלות יותר זמן, מאשר באינטרנט המוסדי, שבאופן מוזר, לא יודע, אתם יכולים להסביר לי, דווקא להוריד שם לוקח קצת יותר זמן מלהעלות, מלהעלות, בדרך כלל מרגיש שהעלות אמור לקחת יותר זמן, פחות ככה זה אצלי בבית, אבל איכשהו במכללה זה הפוך, בכל אופן אז ייקח יותר זמן, אבל לא מעבר למחר בבוקר, תקומו וזה אמור כבר להיות, אני נותן לו לרוץ במהלך הלילה, אם זה לא יסתיים כבר במהלך הערב, ודבר שני, יש למישהו שאלות, הערות, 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 שהוא רוצה לשאול, להעיר, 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 לפני שמתחילים, אוקיי, אז בואו נתחיל בתזכורת, עוד דבר, אם יש, לא יודע, לא שומעים אותי טוב, שומעים אותי חזק מדי, הכתב קטן מדי, גדול מדי, רוצים צבע אחר של הפונט, נערף, תגידו, ואני אשתדל בחילאי הטכנולוגיים היחסית דלים, אך אפקטיביים, לענות על דרישות אתכם. בכל אופן, מה אני רוצה להזכיר? עכשיו דיברנו הרבה שבוע שעבר, אמרנו יחס סדר, לא כמו יחס שקילות, יש עליו הרבה מושגים. גם לפני שבועיים, שהזכרתי מה היה לפני שלושה שבועות על יחס שקילות, היה צריך קצת
כמה דקות תזכורת, אבל חוץ ממשהו, מחלקת שקילות לא היה הרבה מה להזכיר. פה יש כל המושגים של קטן, גדול, מחר, אתמול, וכל האלה. אז שוב, אני אזכיר את המינימום ההכרחי, וככל שנתגלגל, אולי נזכיר עוד ועוד מושגים. אז ככה, תהי, סתמי טוב, A קבוצה, יחס R על A נקרא יחס סדר, אם הוא רפלקסיבי, סימטרי, אנטי סימטרי, וטרנזיטיבי. אלה מושגים שכבר זו הרצאה הרביעית שאנחנו מדברים עליהם, אז אני לא מזכיר בדיוק מה זה רפלקסיבי, מה זה אנטי סימטרי, מה זה טרנזיטיבי כרגע. אנחנו מסמנים A פסיק R, ואומרים שזו כסך, קבוצה סדורה חלקית, שוב, דיברנו על החלקית, זו מילה מיותרת לדעתי, אבל אני לא אבוא לשנות את העברית בשלב הזה של הקורס. אם כל שני איברים יש זוג, זה כאילו הניסוח הלא פורמלי, הניסוח הפורמלי הוא לכל, שבאנגלית זה for all, A ו-B, ב-A מתקיים ש-A פסיק B שייך ל-R או ש-B פסיק A שייך ל-R, היחס נקרא מלא, ושוב, אמרנו שאפשר להגדיר את זה בלי קשר ליחס סדר, ואנחנו מגדירים את זה רק על יחס סדר, היחס נקרא מלא, ואומרים שה-A פסיק R היא קסם, קבוצה סדורה באופן מלא, ודיברנו על דיאגרמת האסה, ואיך יחס סדר מלא בא ידי ביטוי בדיאגרמה, שזה בעצם עמודה, קו, טור, מקל, נחש, נערף, אחד ארוך. מה שאני עוד רוצה להמשיך ולהגדיר, להזכיר ותזכורת, זה המושגים של איבר מינימלי ואיבר קטן ביותר. אז איבר A ב-A, שוב, יש לנו כסך כמובן, אמרנו, כל המושגים האלו לא רלוונטיים, זה לא יחס סדר. איבר ב-A ב-A נקרא מינימלי, אם בואו נזכיר את ההגדרה המתמטית, ואז נזכיר גם מה זה אומר תכלס, אם לכל B ב-A מתקיים שאם יש לכם B פסיק A ב-R, אז R שלנו זה היחס, אז אתם יכולים להסיק ש-B זה A, אינטואיטיבית, שוב, אינטואיטיבית זה תכלס בדיאגרמה, אין איברים מתחתיו, איבר A ב-A נקרא קטן ביותר, שוב, אני מעדיף קטן ביותר בעברית על פני מינימום, כי מינימום מינימלי ומינימלי זה כבר נראה לי יותר מדי דומה, אם לכל B, וואלה, יש את הזוג A פסיק B, אינטואיטיבית, ופה גם השם שלו די רומז את זה, כל האיברים האחרים כמובן, אולי כזה כל שאר האיברים, נמצאים מעל A, ודיברנו על זה באריכות, באמת השקענו הרבה זמן, ולהגיד כן, כל קטן ביותר הוא מינימלי, אבל מינימלי לא בהכרח קטן ביותר, ואפילו מינימלי יחיד הוא לא קטן ביותר, אבל אם הקבוצה סופית, אז זה כן עובד, ואם פה ואם שם, דיברנו על זה באמת באריכות. כן, דבר אחד שאולי אני רוצה שניקח לפני שנמשיך, אם AR קסם, אז אמרנו שלא חייבים להיות איברים מינימליים, אבל אם יש איבר מינימלי, אז הוא קטן ביותר. כלומר, איבר הוא מינימלי, אם ורק אם הוא קטן ביותר. וזה משהו שאנחנו ניקח לחלק הראשון של ההרצאה היום, שאני רוצה להתחיל לומר בו דברים חדשים. ולא רק תזכורת. לפני שאז נתחיל בדברים החדשים, יש שאלות על מה שאמרנו פה? שוב, הכל נאמר באריכות ופירוט רב בפעם הקודמת. אז תראו, אנחנו הדגשנו, חלק מזה אפילו גם רשמתי פה, שאם הקבוצה היא קסם, לא חייבים להיות איברים מינימליים. לא יודע, קחו, אמרנו כדוגמה קלאסית, קחו את Z, מספרים שלמים, עם יחס קטן שווה, סטנדרטי, עמודה אחת ארוכה, מאין סוף ועד אין סוף, אין שם איבר קטן ביותר, למרות שהיחס בהחלט, יחס סדר, מלא, שלם, בריא, כל אחד איך שיקרא לזה.
אבל גם הערנו פה שאם יש איבר מינימלי, אז הוא קטן ביותר. עוד דבר שהערנו, אני לא רשמתי את זה פה, זה שאם אני יודע שיש איבר קטן ביותר, או יודע שיש איבר מינימלי, זה לא אומר כלום על היחס, הוא לא חייב להיות מלא, נכון? ראינו יותר מדוגמה אחת ליחס, שהיה בו איבר קטן ביותר, והוא לא היה יחס מלא. היה שם מחלה עם קבוצה ריקה שהייתה למטה, ומחלק עד ששמנו את אחד למטה. אז מהעובדה שיש בכל הקבוצה איבר קטן ביותר או איבר מינימלי, אי אפשר להסיק שהקבוצה היא קסם. כמו שאמרתי, וזה הספוילר למה שאנחנו נעשה עכשיו, שבוע שעבר, זה שאם אנחנו איכשהו יודעים על כל חתיכה מהיחס, איכשהו בכל תת קבוצה שניקח, כן יש איבר מינימלי, כן יש איבר קטן ביותר, נראה שנוכל להצליח לומר שהיחס הוא קסם. לכן, לשם כך אני רוצה להגדיר עוד איזה שני מושגים ולקשר ביניהם במשפט, ואולי אפילו, לא, למה אפילו, בואו נוכיח גם את המשפט הזה. מה אני אשים בכותרת? אני אקרא לזה סדר טוב. אוקיי? לא מצוין, לא מעולה, סדר טוב. אז כמובן תהי, אוקיי? וכבר פה, מראש אני לוקח יחס סדר, אני לא טורח משהו שהוא לא כזה. A פסיק R כסך. אנחנו נאמר שהקבוצה A מקיימת את עיקרון המינימליות, או בקצרה, אנחנו נאמר ש-A כמם. פה הראשי תיבות מתחילים להיות יותר ויותר לא ברורים על איך הגענו להם, בסדר? אבל שוב, זה מה שהחוברת מכנה אותו. אז אני לא אבוא, כמו שאמרתי, לשנות השבועות בשלב הזה של סמסטר. מקיים את עיקרון המינימליות, או בקצרה, כמם, אם בכל תת קבוצה, סאבסט של A, יש איבר מינימלי. אולי כדאי שנדגיש, אם הקבוצה B היא קבוצה ריקה, וואלה אין שם אף איבר, איך יהיה מינימלי? אז בכל תת קבוצה לא ריקה. B שמוכלת ב-A, יש איבר מינימלי. למשל, אנחנו אמרנו שבוע שעבר, לא הזכרתי את זה פה בתזכור, איך אמרתי, נזכיר את המינימום הכרחי, ותוך כדי ההתקדמות נזכיר עוד ועוד דברים שראינו. אמרנו שבוע שעבר, שבכל קבוצה סופית, יש איבר מינימלי. כל תת קבוצה של קבוצה סופית היא גם סופית, שלא יכול להיות שבתוך קבוצה עם מספר סופי של איברים, מסתכלים בפנים, פתאום, בופ, מישהו מנצור. לא יכול להיות. תת קבוצה היא מן הסתם גודל קטן שווה לגודל של הקבוצה המקורית. כל תת קבוצה של קבוצה סופית היא גם סופית, ולכן בכל תת קבוצה יהיה איבר מינימלי. כלומר, אם AR פסיק היא כסך והיא סופית, אז A פסיק R היא כמם. למשל, לא יודע, הדוגמאות שעשינו פעם קודמת, הדוגמה שהסתכלנו עליה הייתה קבוצת החזקה של 1, 2, 3 עם היחס ההכלה. אבל שוב, כל קבוצה סופית שתיקחו, וואלה, תמיד יהיה איבר מינימלי. יש כמובן דוגמאות נוספות, קבוצה לא סופית. קחו למשל את הקבוצה N, כל הטבעיים, אם היחס מחלק את, או קחו את הקבוצה N, עם משהו אפילו יותר טוב, אם היחס קטן שווה. בכל תת קבוצה של מספרים טבעיים שתקחו, יש איבר שלא מתחלק באף אחד אחר, שהוא המינימלי. תכלס זה האיבר הכי קטן בגודל, כן? כמו שגם דיברנו שבוע שעבר על הקשר הזה בין מתחלק לבין קטן שווה, שבעצם גם מסביר בקצרה למה מתחלק זה אנטיסימטרי על הטבעיים. אז אלו דוגמאות נוספות לקבוצות שהן לא סופיות, אבל בכל תת קבוצה שניקח באמת יהיה איבר מינימלי. תכלס בקטן שווה, תקחו קבוצה של מספרים טבעיים, תמיד יש לא סתם מינימלי, תמיד יש קטן ביותר, כי קטן שווה הוא יחס סדר מלא. דיאגרמה שלו, עמודה אחת ארוכה. כפי שדיברנו בריכות שבוע שעבר, וכן הזכרנו פה בתזכורת היום,
ביחס סדר מלא, קטן שווה מינימלי, אותו דבר. אז תכלס פה, בקבוצה הזאת, אולי יש קצת דילי במה שאני מסמן, במה שאתם רואים, אז אני מתין כל פעם איזה שנייה או שתיים, אחרי שאני מסמן וזה, אז בקבוצה הזאת של הטבעיים, זה היחס קטן שווה, אפשר להגיד יותר, לא שבכל תת קבוצה יש איבר מינימלי, ושימו לב, זה בכל תת קבוצה, זה לא בקבוצה כולה, עכשיו אני רוצה משהו חזק יותר. בקבוצה הזאת, N פסיק קטן שווה, יש איבר בכל תת קבוצה שהוא קטן ביותר. מישהו רוצה לתת דוגמה לקבוצה שלא מקיימת את עקרון המינימליות? מישהו רעיון? קטן בלי שווה? לא, קטן בלי שווה לא יהיה יחס סדר, כי הוא לא רפלקסיבי. זד אולי? זד עם איזה יחס? קטן שווה. סבבה, נשמע לי טוב. מצד שני, זד, אם לוקחים את הקטן שווה, איננה כמם, שימו לב, בשביל להיות כמם, בכל תת קבוצה צריך איבר מינימלי. אם לא כמם, מה ההפך של לכל? איזשהו מישהו שלא, כן? מה שקרה אצלנו עוד מרצה 4. ותכלס כאן אני רוצה לפני. דוגמה נגדית, אז אפשר לקחת את כל Z תכלס, נכון? ב-Z כולה, בתור תת קבוצה של עצמה, כל קבוצה מוכלת מעצמה, שלא מרצה 5. אין איבר מינימלי, יש עוד קבוצות מן הסתם שאין איבר מינימלי, אז היא לא כמם. למשל, ב-Z עצמה, אין איבר מינימלי. את הקבוצה איננה כמם. שימו לב, למרות שהיחס סדר הוא כן... הוא כן יחס סדר מלא. אמרנו, מלא לא חייב להיות. אם יש, אז הוא קטן ביותר, זה לא חייב מלכתחילה להיות. אז זה המושג אחד, אולי נמספר פה אחד, זה המושג של כמם. שאלות על המושג הזה, חברים? אוקיי, אז המושג הבא שאני רוצה להגדיר יותר יתקשר עם מה שרשום שם בכותרת, זה המושג של סדר טוב, ואז גם נגיד איך קוראים לקבוצה בעצם שיש עליה סדר טוב, אז שתיים, אולי נרווח בין האחד לבין השתיים ובין הזה לזה, החיצים האלה לא רואים אחרי זה בידי אפשר תדאגו, אז שתיים, אנחנו נאמר שהקבוצה A היא מה שנקרא סדורה היטב, והסדר עליה הוא בעצם סדר טוב. אולי אני אעשה את זה ככה, אני נאמר שהיחס R הוא סדר טוב, ואפשר להגיד ש-A פסיק R סדורה היטב, קסה, וזה ה... ראשי תיבות האחרונים שלנו, יש לנו קסח, קסם, כמם וקסה, אז אנחנו נאמר ש-A פסיקה סדורה היטב, אם בכל תת קבוצה לא ריקה, וזה יתרון גדול של העבודה עם מעבד את המילים ליץ על פני הלוח, אפשר להתיק ולהדביק, אם בכל תת קבוצה לא ריקה בי שמוכלת ב-A, יש איבר קטן ביותר. הדוגמה הקלאסית היא זה. זה גם יעזור לי בשבוע הבא באינדוקציה. הקורס בנוי יפה, כרונולוגית. כל הרצאה קשורה להרצאה שקדמה לה. בלי לוגיקה אי אפשר לדבר על קבוצות, בלי קבוצות אפשר לדבר על יחסים, זה. הדוגמה הקלאסית היא N עם קטן שווה. שימו לב, לא יודע מה, מצד שני, קחו את N עם מחלקת, היא איננה קסה, למשל בתת הקבוצה לא צריך ללכת רחוק, דוגמה הקלאסית שלנו זה 2-3, 2-3 שמוכלת ב-N, אין איבר קטן ביותר, שניהם מינימליים, מציירים דיאגרמה של 2-3 ו-2-3 אחד ליד השני ככה, בלי כלום ושום דבר ביניהם, אבל זה לא ש-2 מתחת ל-3, 3 מתחת ל-2,
אולי נגיד שזה מפורשות, כי 2 לא מחלקת, איך נעשה לא מחלקת? נעשה ככה, נעשה נוט עם קו, 2 לא מחלקת 3, קצת מאפן, וגם 3 לא מחלקת 2, בטח יש דרך טובה יותר לרשום את זה, את הלא מחלק, אבל אני לא סגור על אחת כזאת כרגע, ואני לא רוצה ש... אה, הנה יש פה. אתה עושה את זה מהר. אין מיד. אוקיי, בוא נעשה ככה. אין מיד. אני כותב הרבה זמן תוכנה הזאת, כבר יותר משבע שנים, אני לא טועה. עדיין הוא מפתיע אותי כל פעם מחדש. לא מחלק את זה, לא מחלק את ההוא. כפרת עוונות. כמובן ש-Z למשל, אם קטן שווה, היא גם לא קסה. וואלה, אם אין בעבר מינימלי, קל וחומר שאין בעבר קטן ביותר. אז כבר אנחנו ננסח איזשהו משפט, ואומרת, אנחנו גם נוכיח אותו, אנחנו גם נוכיח אותו, על מה צריך לקרות שהקבוצה תהיה קסה. כי זה משהו מאוד חזק, תכונה מאוד אקסקלוסיבית. לא הכל יחס סדר שאתם מוצאים בשוק עושה אותה. בכל תת קבוצה, שיהיה איבר קטן ביותר. שיט, יש קבוצות שאין בהם אפילו בעצמם איבר קטן ביותר, עשו בכל תת קבוצה. זה משהו מאוד חזק, לכן יש לנו דוגמה אחת קלאסית, וקשה כרגע לשלוף דוגמה אחרת. אנחנו אמרתי, אחרי שנסחנו לשלט ונוכיח אותו, נעשה את הדוגמאות טיפה יותר מתקדמות ליחס סדר, ואולי נראה דוגמה נוספת, נראה דוגמה נוספת לקבוצה שהיא סתורה היטב, אבל כרגע זו פחות או יותר הדוגמה היחידה שיש לנו, הטבעיים עם היחס קטן שווה. לפני המשפט, אני רוצה אולי לומר עוד שני דברים. דבר ראשון, האם יש משהו שאלות על ההגדרה של מה זה קסה? דבר שני, זה לא חשוב, בסדר? אני רשום את זה כהערה, זה נקרא עיקרון הסדר הטוב. זה משפט מתמטי שאומר שעל כל קבוצה, כמובן לא ריקה, A, אפשר להגדיר יחס סדר טוב כלשהו. זה נשמע, לא יודע כמה זה נשמע מרשים או לא מרשים, אבל לא צריך ללכת רחוק. יש לכם פה את N, עליה יש לכם יחס סדר טוב. יש לכם את Z. על Z אין לנו כרגע בדוגמות שלנו יחס סדר טוב. קטן שווה, אין שם בכלל איברים קטנים ביותר, מחלקת בכלל לא יחס סדר, כמו שהערנו שבוע שעבר, לא אנטיסימטרי. יש למישהו רעיון איך אפשר להגדיר יחס סדר טוב על הקבוצה של השלמים? שוב, תחשבו על הדיאגרמה, תתחיל איפשהו ותהיה קו ישר. אולי צריך, איך קוראים לזה, ערך מוחלט, מה שאומר ערך מוחלט? תן לי משהו קצת יותר פרקטי, במפורש. טובים. A פסיק B. נמצאים ביחס R, אם ורק אם... אם ערך מוחלט של A, קטן שווה ערך מוחלט של B? לא, אז בכלל לא יחס סדר, כי הוא לא אנטיסימטרי. ערך מוחלט של 3, קטן שווה ערך מוחלט של מינוס 3, וגם להפך. זה לא כזה פשוט, אבל על Z זה עדיין אפשרי, מספיק מנסים. המשפט עצמו אומר, אח שלי יקר, על כל קבוצה ever. רציונליים, ממשיים. קבוצת החזקה של קבוצת החזקה של הרציונליים כפול הממשיים. אפשר להגדיר יחס סדר. הוא לא, אנחנו נכנסים למשפט הזה, בטח לא ללמה הוא נכון, בית גם לא להאם המשפט אומר איך לעשות, או שהוא רק אומר שאפשר ולא אומר איך, אבל בכל זאת זה משפט שנראה לי, אם מזכירים סדר טוב כדאי להעיר עליו, זה הרע, זה לא חשוב לנו להמשך, אבל כן כדאי להעיר. על כל קבוצה יש איזשהו יחס סדר שהוא סדר טוב. כלומר, זה לא, אם היחס שלנו לא טוב, זה לא הקבוצה אשמה, אי אפשר להגיד מה Z, כי יש שם גם מינוס אינסוף, אז אין סדר טוב. זה היחס שהגדרנו השם. יהיה אפשר להגדיר יחס אחר, השאלה אם טכנית בפועל נוכל לעשות זה משהו אחר, אבל מתמטית זה אפשרי, להגדיר יחס אליה שיהיה יחס סדר טוב. אז רציתי להעיר את זה אחרי שאמרתי, וואלה, זה הדוגמה פחות או היחידה שלנו, ונראה אולי אחרי זה עוד אחת, כי זה באמת תכונה אקסקלוסיבית, קשה לקיים אותה. זה רף מאוד גבוה. כן, זה היה, לא יודע מה, שייטה 13 הנערף, היחידה המובחרת ביותר של יחסי הסדר, להיות בקסה. אז האמת היא שעל כל קבוצה יש יחס סדר טוב. זה רק כהערה שרציתי להעיר. זה לא המשפט שעכשיו אני רוצה לנסח, שאותו גם נוכיח. זה משפט שיש לו חג המחוברת,
אבל בואו נעשה את זה גם פה בעצמנו. לא המשפט הזה, המשפט שעכשיו נעשה. בכל זאת, יש מישהו שאלות על המשפט שהערתי פה בהערה? אז אני רוצה לנסח את המשפט הבא. תהי, תמיד טוב. פותחים ככה בתהי, שוברים את הקרח. לא מזיק, מעולם לא הזיק. שוב, הדוגמה תכלס, המבנה שיש לנו בראש של קסה, זה המבנה של הטבעיים עם היחס קטן שווה. איך נראה את הדיאגרמה של הטבעיים עם קטן שווה? זה מתחיל באחד. לא יודע אם אתם רואים את ה... אני פשוט לא רואה את עצמי, כי אם אני פותח את המסכים אז אני מסתיר את מטליקס, אז אני מסתכל לראות אם אתם רואים את הידיים שאני עושה פה את הכוריאוגרפיה. מתחילים באחד, ואז 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עמודה אחת ארוכה שמתחילה איפשהו, לא חייבת להיגמר איפשהו. אם זו עמודה ארוכה כזאת, אז היא יחס סדר מלא. ואם יש בכל תת קבוצה איבר קטן ביותר, בוודאי שבכל תת קבוצה יש איבר מינימלי. כלומר, אם הקבוצה היא סדורה היטב, היא סדורה באופן מלא, והיא מקיימת את עיקרון המינימליות. קסה גורר קסם וקמם. והמשפט שאני רוצה להוכיח פה עכשיו, אחרי שננסח אותו, אומר שגם ההפך נכון. כלומר, או עזאי, שזה עז שמתנסים, שמתמטיקאים, הקבוצה שלנו היא קסה, אם ורק אם היא קסם וקמם. במילים אחרות, בכל תת קבוצה היא לא ריקה, יש איבר קטן ביותר, אם ורק אם בכל תת קבוצה יש איבר מינימלי והסדר מלא. אז אני רוצה שנוכיח, ואז נוכל להתקדם עם דוגמאות המתקדמות שאמרתי וכן הלאה. יש פה שני כיוונים, בכל זאת, אם ורק אם. אז בואו נוכיח כל כיוון בנפרד. אפשר מסתם לחשוב על דרכים מעט שונות להוכיח, מאשר מה שאני אעשה פה, ואחרת יכול להיות שמה שבחוברת טיפה שונה ממה שאני עושה פה, כי יש לנו שוב הרבה משפטים שעוקדים סביב, נוגעים לא נוגעים, בקסם, באיבר מינימלי, באיבר קטן ביותר, אז, אבל הדברים בכל דרך שהיא יהיו לא כאלה מסובכים. עם איזה כיוון נתחיל? מהקסה לקסם וקמם, או מהקסם והקמם לקסה? בואו נתחיל עם מה שאמרנו מפורשות כאילו בעל פה, שאם זה קסה, אז יהיה קסם וקמם, כלומר נוכיח את הכיוון הזה, צריך לעשות פה long left arrow, נכון? כמובן שזה יהיה בעברית, כמובן. זה נגיד משהו שלא קורה על לוח, אני לא מתחיל לכתוב באנגלית בטעות, כי אני רוצה עברית ולהפך. אז long left arrow, זה הכיוון הזה. נתון ש... AR שלנו, נראה לי זה עם הקוטרול V, כן. היא קסה, צריך להראות ש... זו קסם וקמם. אז שני דברים להראות, כן, שהיא קסם ושהיא קמם. אז הקמם אמרנו זה יותר קל. ראשית, מכיוון שבכל תת קבוצה לא ריקה, B שמוכלת ב-A, יש איבר קטן ביותר, וכל איבר קטן ביותר הוא בפרט מינימלי, אנחנו מקבלים שבכל תת קבוצה לא ריקה, B שמוכלת ב-A, יש איבר מינימלי, ולכן זו אכן קמם. בוא נגיד זה החלק הקל, אם יש איבר קטן ביותר, obviously שיש איבר מינימלי. צריך גם להסביר למה היא קסם, ואז לעבור אחר כבוד אל הכיוון השני. לפני שנסביר למה קסם, לפני שנעבור לכיוון השני, שאלות על מה שרשמנו פה במשפטים האחרונים?
אוקיי. אז בואו נראה גם שהקבוצה היא קסם. אז כדי להוכיח שהקבוצה היא קסם, צריך להראות שמתקיימת התכונה של סדר מלא. בואו אני אעלה טיפה למעלה, נחכה גם אולי לא יודע כמה של דילי, לא דילי, להראות את זה. דרך אגב, אתם רואים גם עליתי פה על איזושהי טעות בכתיבה, צריך להיות פה R, אבל לא. אם אתם רואים טעות כמו מרצה, תקנו אותי, כן? אז תחכו שנסיים ואז יהיה PDF ואז זה לא נכון. אז צריך להראות את זה, שלכל שני איברים A ו-B יש זוג, או כך או אחרת. אז וואלה, יהיו A ו-B ב-A ונראה ש-A פסיק B ו-R או ש-B פסיק A ו-R. אז היחס וואלה לפי הגדרה של מלא, יהיה מלא. אז מה אנחנו יודעים להגיד על הקבוצה שלנו? אנחנו יודעים להגיד בעצם, כמו שאמרתי, הרבה מאוד. אנחנו יודעים להגיד שהקבוצה היא סדורה היטב בכל תת קבוצה, בכל תת קבוצה, יש איבר קטן ביותר. בפרט, אני רוצה עכשיו לדבר הרי על... אני רוצה לדבר על A ו-B. אז מכיוון שהקבוצה שלנו קסה בתת הקבוצה A פסיק B, שכמובן מוכלת ב-A, הרי הכל פה שייך ל-A, יש איבר קטן ביותר. מי זה האיבר הקטן ביותר? אני לא יודע. אולי זה A ואולי זה B. אבל בשני המקרים נקבל די מהר זוג ביחס, כבר נראה איך, וב' זה סתם אותיות. כן, הוכחה שאם נניח A הוא הקטן ביותר, ונוכיח איך זה נותן לי זוג ביחס, אותה הוכחה תעבוד גם כש-B הוא הקטן ביותר. אז בלי להיכנס, בגלל שזה די פשוט פה, בלי להיכנס לבורות כמו בלי הגבלת הכלליות, או הוי, המקרה הזה דומה, אני ארשום את שני המקרים, אבל בכלל אפשר להגיד יפה, המקרה השני דומה מכיוון שרק נחליף את האותיות או משהו כזה. אז אם A הוא הקטן ביותר, לפי ההגדרה של איבר קטן ביותר מתקיים ש-A פסיק B שייך ל-R, היא נמצא מעליו, והגדרה של קטן ביותר, מימין לו בזוג. ואם B הוא הקטן ביותר, קונטרול C, קונטרול V, רק נשנה, אז איזה זוג יש לי ביחס? יש לי את הזוג, B פסיק A. כולם נמצאים מימין ל-B. כולם. יש בקבוצה רק שני איברים שעכשיו אני מסתכל עליה, כן? אבל עדיין. בכל מקרה, קיבלנו שאכן אחד מהזוגות נמצא. אם A זה הקטן, אז A B, אם B זה הקטן, אז B A, כמו שרצים. לכן, כמם כבר אמרנו פה, קסם הראינו עכשיו, סוגר את הכיוון הזה. בקבוצה היא קסה, אז היא קסם וקמם. שאלות על מה שעשינו בכיוון הזה, חברים, מהכיוון הבא? עכשיו הכיוון השני, בואו נסמן אותו עם חץ ימינה. כיוון ש-A פסיקה זה, אוי, זה A קטן, זה A גדול. נתון ש-A פסיק R זה קסם וקמם, צריך להוכיח ש... זה קסה. אז לפי ההגדרה של קסה, תהי, שזה תמיד טוב, B, תת קבוצה של A לא ריקה, שוב זה פורשות, תת קבוצה לא ריקה של A, עלינו להוכיח שיש ב-B איבר קטן ביותר, ואז בכל תת קבוצה יש איבר קטן ביותר, וואלה, הקבוצה A היא קסה. מה אנחנו כן יודעים על B?
איזה איבר כן נמצא שם? אז נתון לנו שהיא כמם. כמם אומר שבכל קבוצה, שוב, תא קבוצה לא ריקה, יש איבר מינימלי. אז מכיוון ש-A פסיק R, אולי נתיק את זה שוב פעם ונתיק את זה, זאת אומרת, חוזר לעצמו לא מעט, מכיוון ש-A פסיק R כמם, בקבוצה B, יש איבר מינימלי, שנסמנו ב... לא יודע, מינימלי, אז נגיד M, אני מינימלי. כל הכבוד לידע שלנו בפונט הזה. תכלס, אם כבר אמרנו שבקסם איבר הוא קטן ביותר, אם ורק אם הוא מינימלי, אז אפשר להגיד, שמה, אתה יודע שזה קסם, אז המינימלי יהיה גם קטן ביותר. סגר את הפינה. אולי נרשום את זה, אבל טיפה אולי נרחיב את הדיבור, אולי זו ההתאמנות להוכיח יותר פורמלית, למה זה נכון, למה בקסם איבר מינימלי הוא קטן ביותר. אז מכיוון ש-A פסיק R קסם, גם כאילו כל תת קבוצה, כולל B, גם תת קבוצה ובפרט B, סגורה באופן מלא, ביחס סדר מלא, או בקסם פשוט, דבר הוא מינימלי, אם ורק אם הוא קטן ויותר, כפי שהערנו מקודם, ולכן M שלנו הוא לא סתם מינימלי, הוא קטן ביותר, ו-B, כמו שרצינו, כאן רש, רצינו למצוא, להסביר למה בקבוצה B יש איבר קטן ביותר, עכשיו אולי ככה בכוכבית, נוכיח זאת, נוכיח פורמלית שבקסם מינימלי הוא קטן ביותר, שוב זה אם ורק אם אבל ככיוון אחד נכון תמיד, קטן ביותר הוא תמיד מינימלי, לא משנה אם הקבוצה קסם כן, קסם אין, קטן ביותר הוא תמיד מינימלי, הכיוון ההפוך הוא זה שלא תמיד עובד, אם מינימלי הוא לא בהכרח קטן ביותר, וכן עובד כמו שאנחנו יודעים בקבוצה סדורה באופן מלא, אז בואו נוכיח את זה פורמלית, לשם כך, יהי M, שוב כמו שאמרנו, המינימלי במינימילי רשמתי, לא, מינימלי ב-B, או בקסם B, מה? בקסם B, נניח בשלילה, שהוא איננו קטן ביותר, וכמובן נגיע לסתירה. אז איך נגיע לסתירה? מכיוון שהוא איננו הקטן ביותר, קיים B ב-B, כך ש-M פסיק B לא שייך ל-A. הרי קטן ביותר זה שכל אחד נמצא איתו בזוג מימין. אם אני לא קטן ביותר, יש מישהו שלא נמצא איתי בזוג מימין. קיים בי בבי כך ש... כיוון שהיחס מלא, או שיש לכם MB, או שיש לכם BM. ועכשיו זה איזשהו משפט שם מההרצאה הראשונה או השנייה, לא זוכר כבר מדבר נסיעות האלה. אם יש לכם P או Q וגם not P, מה בהכרח מתקיים? בהכרח מתקיים Q. אין, אם אני... אם אני... שוב, דוגמאות שדיברנו עליהם, כל המשפטים החצי מצחיקים האלה בעברית. כן, אם המבחן יהיה קל או קשה, והוא לא יהיה קל, אז מה יהיה המבחן? קשה. זה פסוק שקר, מה נותן המבחן יהיה בהחלט סביר. אז גם פה. לכן, אנחנו יכולים להסיק שיש לנו B פסיק M ב-R,
וזו סתירה לכך שהם מינימלי. הרי באיבר מינימלי אסור שיהיה מישהו משמאל לו. כמובן חוץ מאינו עצמו, אבל בי זה לא אם, זה מישהו אחר. אז הגענו לסתירה לכך שהוא מינימלי, מתוקף זה שזה קסם, זה לי, הוא קטן ביותר, וזה בעצם מוכיח שני הכיוונים. אפשר להוסיף גם פה עוד פעם פסיק, ואז כנדרש. נראה לי גם אפשר. מה זה? יש לי שאלה. אתה יכול להסביר רגע למה, איך אני יודע אוטומטית שבכל תת קבוצה לא ריקה יש איבר קטן ביותר? שוב, באיזה כיוון, הראשון או השני? הראשון. זה ההגדרה של קסם. שבכל תת קבוצה יש איבר קטן ביותר. הסתמכת על הנתון, זה לא משהו שהוא עובד תמיד. לא, מה פתאום, להפך, אמרנו, יש לנו תכלס רק דוגמה אחת לקסם, זה אין אם הקטן שווה. המשפט לא אומר שכל קבוצה היא קסם. הוא אומר אם ורק אם, זה גרירה. קבוצה היא קסם, אם ורק אם, היא קסם וקמם. זה שאלות נוספות, חברים. אוקיי. שוב, יש גם הוכחה בחוברת, המשפט הזה אפשר לעיין שם אחר כך אם רוצים, ויש את לא רק הקלטה, יש לנו גם אחרי זה סיכום, כמו שאמרתי, מיתרונות הלמידה בזום. בתיאוריה אני יכול לעשות את זה גם בכיתה, כלומר, אני אתחבר, אני לא אוריד את הליקס על המחשב של הכיתה, לא יודע מתי נחזור לכיתה פעם הבאה, לא יודע מתי אתם תחזרו לכיתה איתי, לא יודע איזה קורסים, מה אני עושה בסמסטר ב'? יש לי בדידה אחת ולינארית אחת של האביב, אתם בעזרת השם לא תצחו בדידה אחת ולינארית אחת עד? יש לי אינפי 3, יש בכלל שנה ב' של ערב, יש לי בדידה 2, אבל זה בבוקר, יום שני ב-8, בטח זה לא אתם. אני לא יודע בכלל אם ניפגש סמסטר הבא, לפחות לא על גבי הקלטות, אבל בתיאוריה זה מה שאני יכול לעשות גם בכיתה, אני יכול כאילו, אני לא הוריד את הליקס למחשב של הכיתה, זה גם כזה טיפה טריקי, צריך להוריד את כל החבילות הנכונות, עם כל הפונטים, לקמפל קובץ בעברית, זה לא כזה פשוט, אני לא איזה אשף ליקס, גם מישהו עזר לי לעשות את זה, פעם אחרונה שהורדתי את זה, אבל אני כן יכול להתחבר לזום בכיתה, לזום המחשב הזה, ואז כאילו לשתף מסך מהזום שלי, דרך הזום בכיתה, על המקרן, נראה לי שאמרתי לכם, לא? שככה כאילו אני לימדתי הסמסטר הזה בבר אילן, את הקורסים שלימדתי שם. סיפרתי על זה או לא סיפרתי? בואו נספר סיפורים, כל מה למדתי כאן, שעשו את הסיפורים. סיפרתי או לא סיפרתי? אני לא זוכר שסיפרת לנו. אז אספר בקצרה, תראו. לפני שנה, קצת פחות, כאילו בואו נגיד במרץ, אז הגל השלישי, שהיה כזה בדצמבר, ינואר ובחורף כזה, היה מאחורינו, נתח הארי של המדינה התחסן וזה, שני חיסונים, והתחילו עוד ועוד הקלות, באיזשהו שלב, אולי נזוכים, ביוני היה מותר בלי מסכות גם בחללים סגורים, הוא כרגע מקום רחוק משם, אנחנו עכשיו בלמעלה, איזשהו בקרוב כנראה נהיה למטה בקצב ההדבקה הזה, כולם פשוט ידבקו. בכל אופן, אז כל מוסד שקל את, מוסד לימודים שקל את צעדיו בהתאם לאיך חוזרים, אם בכלל, ללמידה פרונטלית כזו או אחרת, אחרי קרוב לשנה של למידה מרחוק. אני מלמד חוץ במכללה, גם בבר אילן וגם במכון טכנולוגי חולון. בחולון, ההפסקה בין הסמסטרים, תקופת המבחנים היא מאוד קצרה, היא 4 שבועות ברוטו, בדרך כלל אפילו יום אחד פחות כזה כשיום של השלמות, מתוך כוונה שיוצאת לפועל לעשות את סמסטר קיץ ארוך. במכללה, גם בבר אילן דרך אגב, סמסטר קיץ הוא מהיר פי 2 מסמסטר רגיל. סמסטר רגיל יש 13 שבועות, סמסטר קיץ יש 6.5. ובחולון כדי טיפה להקל את העומס, כי זה באמת עומס, מי שעושה נגיד סמסטר אביב או משהו כזה, אמור לעשות בקיץ 4 קורסים, אם אני לא טועה. תחשבו שכל קורס בשבוע זה נגיד 5-6 שעות, אבל זה פי 2. אז יש לו כאילו 40 שעות בסמסטר, זה מאוד קשוח.
אז הם כאילו מנסים איכשהו לפרוס את זה, אין מקום לשלושה סמסטרים, שלושה עשרה שבועות, כולל חגים, כולל מבחנים במהלך השנה, בשנה ה-50 שבועות, זה קצת מעט מדי משל זה, אז יש 50.5, אז הם כן פורסים אותו ל-10. אז הסמסטר שם, הסמסטר ב' כבר התחיל מוקדם, בפברואר, כל ההקלות שאפשר לחזור, להתחיל לחזור לפרונטלי, היו במרץ, הם אמרו, יאללה, נו, עכשיו פסח, נגמר, אחרי זה נגמר הסמסטר, נשארים בזום. אחרי זה שוב התחלואה עלתה, והיה גל רביעי, הם נשארו גם בזום גם בסמסטר קיץ. באה המכללה, אמרו, אנחנו חוזרים פרונטלי, ובאופן באמת מעורר השתאות, זה לא מובן מאליו, דאגו למה שאנחנו רגילים אליו עד היום, שכבר כמישהו כמעט שנה, באים לכיתה, מי שרוצה, מתחבר לזום, מי שרוצה, ואת המרצה מצלם את המצלמה בכיתה. והווידאו סבבה, והאודיו סביר, כן, כמו שהיה מבחן שלנו, ככה גם האודיו סביר, אחרי זה גם יש החלטה, למה לא? באה האוניברסיטה, בבר אילן, מתוקף היותה אוניברסיטה, קצת פחות אכפת לה מה קורה באמת לסטודנטים של תואר ראשון, אמרו, כן, תחזרו וזה, ותאפשרו למי שרוצה להצטרף מהבית. אוקיי, תודה רבה, אוניברסיטה, אין בעיה, איזה כלים טכנולוגיים אתה נותן לנו כדי לעשות את זה? אין. אז הסמסטר הזה זה יותר טוב, כאילו התקינו מחשבים בחלק מהכיתות, ויש עמדות של זום, אבל זה גם, רק חלק קטן מהכיתות. במכללה כאילו זה, שוב, אנחנו רגילים לטוב, אנחנו לא יודעים את זה, אבל זה שיש בכל כיתה מחשב, זה לא מובן מאליו בכלל. זה שכל מחשב מחובר לברקו שמחבר לזום ויש מצלמה, זה מאוד לא מובן מאליו. אז מה עשיתי? אמרתי, בכל זאת, בכיתות, בבר אילן כבר באמת, ברוב הכיתות, יש כאילו ברקו ומסך, זה יש. אני אלך לחדר הקבלים הטובים של המחלקה, אחר כך למחלקה למתמטיקה הזאת שאני גדל של בר אילן, יש חדר קבלים טובים, לא יודע אם אתם בגיל שיש לכם גם בבית חדר קבלים טובים, או ארגז קבלים טובים, אבל יש כזה באיזשהו שלב לכל יחידה משפחתית, כולל המחלקה למתמטיקה בבר אילן, שהיא כמו משפחה. הלכתי לחדר הקבלים הטובים ולקחתי באמת כל הקבלים שאתם רוצים. USB, זכר משני הצדדים, ו-HDMI, לקחתי RGB, לא יודע, אולי אני צריך לחבר סוני למקרן, אין לי מושג, לקחתי RGB, כל הקבלים, לא יודע אם ראיתם בתיק שיש לי כשאני בא לכיתה, שמועל לי קבלים שיוצאים החוצה, כזה קבלים, ואז לקחתי את המחשב שלי, פעלתי זום, חיברתי את הליקס, כמו שאתם עכשיו רואים אותי, ככה מי שהבית ראה אותי, מי שבכיתה ראה אותי מקרין את הליקס על הזום, על המסך בכיתה, סליחה. טוב, אמרתי לעצמי, זה הפתרון האידיאלי תחת התנאים שיש. בוודאי שפרונטלין מעדיף ללמד עם טוש ולוח, ככה אני יכול להסתובב, אני יכול... יש תנועה, יש עניין, כשאני מלמד בזום, גם כשאני בכיתה, אז בסדר, רואים אותי מנופף בידיים, אבל אני יושב כאילו מסטיב ונוקן ככה, לכיסא, אני לא זז. זה כאילו נראה לי היה מאבד את העוקץ של הפרונטלי. טוב, סבבה. עבר סמסטר ב', סמסטר קיץ, היה לי קורס בבר אילן שלימדתי חלק פרונטלי רק, כי זה היה כאילו כמה הרצאות מקביל, אז רק הרצאה אחת הייתה בזום, והשאר עשו פרונטלי, ואז היה כמה חולים, התחיל הגל רביעי, חזרנו לזום, לא דאגתי מזה, ולקראת סמסטר א', שבוע לפני שתי הסמסטר הזה, הגיעו התשובות של הסקר הוראה של בר אילן. דרך אגב, זה המקום להעיר, אמרו לנו להגיד לכם כל שנה לקרוא שכך, יש איזה משוב כזה שאתם ממלאים על המרצים ועל המתרגלים וזה, אז תמלאו אותו, זה חשוב, אוקיי? בכל אופן, חזרה לענייננו, אז המשוב הזה הגיע, כמובן 4 חודשים אחרי הסמסטר ב' נגמר, אבל בסדר. אצלנו זה יותר מהיר, אצלנו זה מגיע, איך שנגמר מועד ב' זה מגיע, או אפילו כבר לפני, לא יודע. שם זה מגיע אחרי שכל תקופת מועדי ב' נגמרת, אז זה נפתח לכולם. שום, למה זה לא תלוי מרצה, אין לי מושג. טכנולוגיה שם זה רחוק, לא מכירים אותה. בכל אופן, אני מקבל את הסקר, אמרתי לעצמי, בטח התגובות תהיינה פושרות, כי הרגשתי שהלמידה היא פושרת, ככה אני לא... העוקץ מהפרונטלי יצא. גם אלה מהזום, דרך אגב, מי כאילו שומעים אותי כי אני על המחשב, ומי שמהכיתה מרחוק שואל אותי שאלה בפרונטלי, מי שבזום לא ישמע את השאלה. אני צריך לחזור על השאלה כדי שהוא יבין על מה אני עונה, ואני לא זוכר כל פעם לשאול את השאלה מחדש. זה גם קורה דרך אגב בכיתה שלנו, לא יודע, מי שצופה בי בזום, לא יודע עד כמה הוא שומע את השאלות של הקהל. כן, תקנו אותי אם אני טועה. המיקרופונים נמצאים לידי, פחות או יותר. בקהל, מה הוא שואלים?
ואז כאילו, הרבה פעמים אני עונה תשובה, אין לכם מושג ולמישהו הבית מה השאלה, זה מוזר. אז אמרתי לעצמי, בטח התגובות תהיינה פושרות כאילו, בסקר משוב או רע או טבר הזה. אמרתי, ניכנס בכל, נסתכל נראה מה קורה. כאילו, נכנס, אולי יש שם משהו קונקרט שאני יכול באמת להשתפר, אני רוצה להבין את זה, נכנס לשם, קיצר כל התגובות, בוא נה, אליקס זה פצצה, אליקס זה פיצוץ, אליקס זה התפוצצות, איזה תותח זה, איזה כיף זה, לא צריך לכתוב, יש אחרי זה PDF, לא צריך PDF, אחרי זה לא צריך לכתוב. חלק גם אמרו, כן, זה כתב כזה, זה לא כתב יד, זה יותר מובן. אפליינג שכתב יד שלי לא מובן, אתם לומדים איתי סמסטר שלם בכתב יד, זה לא, אין לי כתב יד רמברנט, זה, כן, אבל זה בהחלט קרים, לא יודע למה הם ככה ירדו עליי, בסדר? קיצר ממש אפו על הקונספט, ממש אפו על הקונספט, אז אמרתי לעצמי, וואלה, הסמסטר הזה, אני אציע להם, כאילו, בכל שיעור ושיעור שיש לי, אני אציע להם מה הם מעדיפים. שיעור אחד לימדתי עם הלוקס, שיעור אחד לימדתי עם הליקס, ועשיתי כזה סקר של גוגל, מה אתם מעדיפים? וואלה, בכל השיעורים ששאלתי, היה רוב, גדול יותר, גדול פחות, אבל היה רוב בשביל הליקס. היתרון הגדול כנראה של אחרי זה שיש PDF לא צריך לכתוב, באמת קסם לרוב הסטודנטים. אצלנו במכללה אני לא טרחתי להציע את זה מראש, לא... אצלנו במכללה אנחנו יותר בונקרים. יש איך מלמדים, יש את החומר, יש את החוברת, לומדים את החוברת, זה לא... בר אילן זה... אוניברסיטה בכללה זה יותר חפיר, כל אחד עושה מה שרוצה. כמובן, תחת גדרות מסוימות. אז פה אנחנו למדנו איך שלמדנו, עכשיו חזרנו לפה, לומדים איך שחזרנו פה. אז בכל מקרה, לא יודע, אם המחשבות לסמסטר הבא, אולי כשנחזור פרונטלי, אם תחזרו אליי, לא יודע מי חוזר אליי ואיך, אולי כן נשקול לעשות סקר ולראות אם מעדיפים ללמוד גם ככה כשאנחנו בכיתה. בכל אופן, אחרי הסיפור, חזרה לי ממנו. אני רוצה לעשות, אמרתי לכם, להציג דוגמה או שתיים ליחסי סדריקס היותר במרכאות מתקדמים. יותר מתקדמים, חוץ מהמחלקת והקטן שווה וההכלה. וכמובן שיש הרבה יחסי סדר, אני אעשה גם דוגמה מבחן, אבל כאילו דוגמאות קלאסיות יותר מתקדמות. ואלה דוגמאות על N כפול N, בסדר? אז יחסי סדר קלאסיים על N כפול N, כלומר לקבוצה של זוגות, ועל אחד מהם אני רוצה להעיר יותר. אני לא הוכיח שליחסי סדר, אבל אני כן אעיר עליהם כמה דברים. אז תראו, אני רוצה לומר ככה. על הקבוצה, N כפול N, נגדיר את היחס, את יחס הסדר הקרטוגרפי, נראה לי, שככה אומר את זה בעברית, הקרטוגרפי, שנסמן, כמו קטן שווה, אבל נרשום למטה קארט, יעני קרטוגרפי, ואנחנו מגדירים את זה באופן הבא. מתי זוג, בואו נרשום לכל. לכל שני זוגות, A, B ו-C, D, ו-N כפול N, מתי שני זוגות מתייחסים זה לזה ביחס הקרטוגרפי, מתי A פסיק B קטן שווה מ-C פסיק D ביחס הקרטוגרפי, אז בואו נשאר פה את הקארט הזה, אם ורק אם, למה עשיתי את זה עם סביבת נוסחה? זה באמת מילה אמיתית, זה קארט? מה אני עושה? תראי אותי. אם ורק אם, משהו מאוד הגיוני, דרך אגב, A קטן שווה מ-C, זה הקטן שווה הרגיל, כן? וגם B קטן שווה מ-D. למשל, 1, 2 קטן שווה ביחס הקרטוגרפי מ-3 ו-6, כי 1 קטן שווה מ-3, וגם 2 קטן שווה 6. רכיב ראשון קטן מרכיב ראשון, רכיב שני קטן מרכיב שני, תכלס, מאוד אינטואיטיבי, אז זוג א' קטן שווה מזוג ב'. תנו לי בבקשה דוגמה לזוגות שלא מתייחסים אחד לשני ביחס קארט. יש מישהו דוגמה? שלוש, שש ואחד, שתיים. אז קודם כל שלוש, שש, מן הסתם
לא יהיה, לא יתייחס ביחס קארט ל-1-2, ואני רוצה אבל לעשות דוגמה יותר מעניינת. בואו נסתכל על היחסים הבאים. 1-2, נעשה ככה, נוט, לא, בטח יש לו סימון לזה, נכון? כן, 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 אני לא זוכר את הקיצורים האלה בעל פה. איך אומרים את זה? NLEC. טוב, זה גיוני, not less equal. לא קטן שווה בקארט הזה מ-2-1, בגלל הרכיב השני. הרכיב השני לא קטן שווה מהרכיב השני פה, אבל מצד שני, גם אם תעשו הפוך זה יעבוד. אם תעשו את 2-1, הוא לא קטן שווה ביחס קארט מ-1-2, בגלל הרכיב הראשון. הרכיב הראשון שלו דווקא יותר גדול. אז היחס קארט הוא יחס צדד. במילים אחרות, N כפול N עם היחס קארט, לא כסך, אבל לא כסם. ואני לא נכנס להוכחה של למה זה יחס סדר, זה לא כזה מסופח, זה גם אולי תרגיל נחמד, אבל זה גם אופן בין התרגיל. נשים לכם את זה היום במטלה, כן, נראה לי שכן, זה אופן נראה לי תרגיל היום. במטלה היום תהיה עוד תרגילים מבחנים על יחס סדר, ולהראות שזה יחס סדר, אבל זה לא קסם. ואני רוצה, כמו שאמרתי, להגדיר עוד אחד, והאחד הזה יהיה קסם, ואפילו קסה. לפני שנגדיר אותו, אבל יש שאלות על היחס הזה. אז בואו נקרא להם 1 ו-2. על הקבוצה נגדיר את יחס הסדר המילוני, זה היחס השני, הלקסיקוגרפי, שנסמן באופן מפתיע, קטן שווה עם לקס, באופן הבא, ופה זה יותר מתקדם. פה אני גם ארשום מפורשות בעברית מה קורה. לכל שני איברים, ב-N כפול N, לכל שני זוגות בעצם, AB קטן שווה, לפי היחס Lex, מ-CD, אם ורק אם A קטן ממש מ-C, או אם הם שווים, אז ש-B יהיה קטן שווה D. כלומר, הרכיב הראשון קטן מהרכיב הראשון, ואם הם שווים, אז הרכיב השני קטן שווה מהרכיב השני. למשל, ביחס הזה, 1-2 קטן יותר מ-2-1. כי אני מסתכל על הרכיב הראשון. וואלה, הרכיב הראשון קטן יותר, סיימתי. אם הרכיב הראשון והרכיב הראשון שווים, אז אני עובר להסתכל על הרכיב השני. אז אני עובר להסתכל על הרכיב השני, ובודק האם הוא קטן יותר. למה זה נקרא יחס סדר מילוני? כי זה מה שאנחנו עושים במילון. ככה המילים מסודרות במילון. בואו ניקח מילה, למשל, איזה מילה אנחנו אוהבים? בדידה, אוקיי? רוצה לראות מה זה אומר אחר הזה. פותח מילון. פותח את המילון רנדומלי, טק, אני עכשיו נמצא במילה, אבא. איפה במילון נמצאת המילה בדידה ביחס למילה אבא? לפני המילה אבא או אחריה? מה אתם אומרים? אחרי. אחרי. למה? Why does? כי ב' בא אחרי א'. נכון. אכפת לך שד' בא אחרי ב', שי' בא אחרי א'? לא, אתה מסתכל רק על האות הראשונה. מסכים? הלאה. מתקדם, פותח עוד פעם. עכשיו נפלתי במילון על המילה בית. איפה נמצאת המילה בית ביחס למילה בדידה?
היא תהיה אחרי. אחרי. על איזה עוד הסתכלת כשעשית את זה? ראיתי שהבית שוות, אז הלכתי ליוד מול דלת. בדיוק. ברגע שהרכיב הראשון זה אותו רכיב, וואלה, תקדמי לרכיב השני. הגעתי לדלת לעומת יוד, ואתה אומר לי דלת זה לפני יוד. מסכים. הלאה, פותח שוב פעם. הגעתי למילה בדיקה. מי נמצא לפני מי? בדידה או בדיקה? בדידה לפני בדיקה. כן. רכיב ראשון, אותו דבר. רכיב שני, אותו דבר. רכיב שלישי, אותו דבר. דלת, ברכיב הרביעי. לפני קוף, לא אכפת לי שהרכיב החמישי זה גם היי והיי, מה אכפת לי? ברגע שברכיב הרביעי יש הבדל, הוא כבר קובע לי מה קורה. אז פה, תכלס, אם כבר אמרנו את זה ככה, היחס שרשמנו פה על n כפול n, אפשר להגדיר אותו גם על n כפול n כפול n כפול n, מלא פעמים, באופן כזה שבואו נסתכל ברכיב הראשון. אחד קטן מהשני, יופי, אתה יודע איפה נמצא כל אחד. הם שווים, תעבור לרכיב השני. אחד קטן מהשני, יופי. שווים, תעבור לרכיב השלישי, וכן הלאה. ככה המילים מסודרות במילון. וזה יחס סדר מלא. כל מילה שאני אתן לכם, אני אומר לכם, תראו, יש לי עכשיו מילון, חסרה בו המילה שולחן. אתם תדעו בדיוק איפה למקם אותה במילון הזה. תלכו אל האות שין, ולכל המילים שמתחילות בשין וו למד, ואם יש כמה מילים שמתחילות בשין וו למד ח' אז גם כאלה. אני לא יודע, הוא לא שולחן במילון, זה בלי וב, זה טיב חסר, הנער, יש שם קיבוץ. אז שין למד, אתם תדעו איפה למקם בדיוק את שולחן במילון. וגם איפה את כיסא, וגם איפה את מזנון. אני אומר פה חפצים שיש לי בסלון, כן. רהיטים. גם את המילה רהיט, את המילה חפצים, את המילה מילה. אתם יודעים למקם אותה במילון? לא משנה איזה שתי מילים. אני אתן לכם אבא ובדידה, בדיקה ובדידה, whatever. אתם תדעו לומר לי, מי נמצאת לפני מי ביחס הזה המילוני? יחס, כן, כמו במילון. איך יודעים איזו מילה נמצאת לפני מי? כן, בהינתן שתי מילים. איך יודעים איזו מילה נמצאת ראשונה? לפני חברתה, בסדר? מסתכלים על האות הראשונה, אם זו אותה האות, מסתכלים על האות השנייה, אז מסתכלים על האות השנייה, אם גם זו אותה האות, אז מסתכלים על השלישית ועל זו הדרך. היחס הזה, כמו שאני מדגיש, אבל שוב, אני לא מוכיח, זה נראה לי במטלה, שתעשו במטלה, מה קרה? לא קרה כלום. אז זה קסם. N כפול N, אם היחס לקס, היא קסם, אבל פה אני רוצה להגיד אפילו יותר. זה לא סתם קסם. לא משנה איזה קבוצת מילים תיקחו, תמיד תהיה את המילה שתופיע הכי בהתחלה. או את המילה שתופיע הכי בסוף, לא שאני חושבים לזה. זו קסה. בכל תת קבוצה שתיקחו פה, שוב, רשמנו את זה כדוגמה על N כפול N, אבל אפשר בחף לעשות את זה גם על אחרים. בכל תת קבוצה שתיקחו, תהיה את הזוג הקטן ביותר, תהיה את המילה הקטנה ביותר. הקבוצה הזאת שלנו היא בהחלט קסה. יותר על כן, זו קסה. כן, עכשיו אם כבר הגענו עד לכאן, אז בשתי הקסה, גם זאת שהיא לא קסם וגם זאת שהיא אפילו קסה, אז כן, הזוג אחד-אחד הוא קטן ביותר. כל מספר, כאילו, כל C ו-D שתיקחו הוא C גדול מאחד ו-D גדול מאחד, ובטח שגם זה קורה. אז כאילו, שוב, כמו שהדגשנו, זה שיש בקבוצה כולה קטן ביותר, לא אומר שבכל תת קבוצה יש קטן ביותר. כן, קחו את התת קבוצה עם 1, 2 ו-2, 1. ביחס הקרטוגרפי, אין איבר קטן ביותר שם. לא זה קטן מזה ולא זה קטן מזה. ביחס הלקסיקוגרפי, אנחנו תמיד יודעים להגיד מי נמצא מתחת למי, כמו שהסברנו. אז היחס, אלה כאילו שוב דוגמאות קצת יותר מתקדמות.
לכך שהן, לכך שהן, לדוגמאות, לצחה, דוגמאות הדוגמאות ליחסי סדר, יש בחוברת, בעמוד הזה שלך, בדוגמאות המתקדמות, יש עוד דוגמה או שתיים, אפילו מצוות יותר מתקדמות מזה, אבל הוא, זה כבר פחות חשוב לי, כן רציתי את הקארט ואת הלקס, אבל כן גם אני אומר, חשוב לי שנבין, שזה, תכלס ה-N כפול N, זה סתם דוגמה, כן, אולי, אולי נעיר את זה, כן, הערה, תכלס, אפשר להגדיר יחס דומה ליחס, קודם כל לקארט שלנו, על כל שתי קבוצות, על כל שתי כסח, כאילו, אני נגיש את זה, על המכפלה הקרטזית של כל שתי כסח, A עם R ו-B עם S על R, או A עם R1, A1 עם R1, ו-A2 עם R2, ולאו דווקא על N עם יחס סדר של קטן שווה. עם עצמו כאילו, כן? באופן הבא, אם אני לוקח שני זוגות, שני זוגות של איברים, לא ב-N כפול N הפעם, כן? אלא ב-A1 כפול A2, בעצם מה הטענה שלי פה? שוב, כמו שאמרנו את זה בעברית, שהרכיב הראשון מתייחס לרכיב הראשון, במקרה הזה קטן, בדוגמה שלנו הפשוטה, קטן שווה, והרכיב השני לרכיב השני, בדוגמה שלנו שוב הפשוטה, קטן שווה. עכשיו אצלנו, אם אני אומר משהו כללי יותר, זה לא N ו-N ובלגנים, זה A1 כפול A2, אני יכול להגיד מתי שני זוגות יחסו זה לזה ביחס, אם ורק אם. הרכיב הראשון מתייחס לרכיב הראשון, במקרה הזה היחס הוא R, זה לא קטן שווה, אז אני ארשום A פסיק C שייך ל-R, אחד, סליחה, והרכיב השני מתייחס לרכיב השני, במקרה הזה זה לא קטן שווה, אלא זה R2, ותכלס שוב, גם אם זה יותר משתי קבוצות, גם אם הוא פה שלוש קבוצות, 20 קבוצות, אין בעיה להגדיר משהו כזה, שהראשון יתייחס לראשון, וגם השני יתייחס לשני, וגם השלישי יתייחס לשלישי, וגם הרביעי יתייחס לרביעי, ועל זו הדרך. בשורה הבית יש להוכיח שהדוגמה הפשוטה של שתי קבוצות, ושתיהן זה הטבעיים עם הקטן שווה, להוכיח שזה יחס סדר. אבל כשאתם עושים את זה, לא כדאי, לא מזיק לשים בראש את המקרה הכללי יותר. ואת המקרה הכללי, כללי יותר, של הרבה קבוצות, לא רק שתיים, שכאילו אותו לא רשמנו בכלל. אין סיבה שזה יראה אחרת, זה גם לא יראה אחרת, תהיה דעות ההוכחה. באופן דומה גם אפשר להגדיר את היחס הלקסיקוגרפי. כמובן ששם אני צריך שכבר זה יחס יהיה מראש יחס מלא, אחרת זה בלגן. העובדה שאני יכול להשוות בין כל שתי אותיות ב-first place, כן, בלכתחילה, היא זאת שמאפשרת לי, היא זאת שמאפשרת לי להשוות בין כל שתי מילים. כן, למשל, היו לי שתי אותיות שאני לא יכול להשוות ביניהן, כן, מי נמצא במילון קודם? המילה אבא או המילה הום? לא יודע, משהו בשפה אחרת. לא יודע איזה מילון זה, אבל אין לי מושג עם A, א' העברית לפני A' הלועזית או להפך. זה שהיחס על כל אות בנפרד הוא מלא, זה חשוב. אחרי זה, אני יכול להגדיר את זה אותו, גם יחס מלא ואפילו שוב יחס טוב. אז הנה, זו דוגמה נוספת, כמו שאמרתי, שפחת שתהיה, והנה יש. דוגמה נוספת לקסה, חוץ מהן ויחס וקטן שווה, גם את זה אפשר להכליל. על הרבה קבוצות סדורות באופן מלא. שאלות על מה שאמרתי פה בדוגמאות האלו? אז שוב, יכול לשאנו לרשום מילונים. האמת שהיום כבר יותר ויותר אנחנו נעזרים בטרנסלט, לא יודע, כאילו באינטרנט זה לא רואים את איך המילון כזה ספר שמסודר, אבל אתם עדיין הבנתם מה אני רוצה, עדיין מכירים את הספר של מילון. יש בגרות באנגלית, בגרות בערבית, לא נכנסים עם מילונים, נכון? אנחנו עדיין יודעים איך זה אמור לעבוד. אז בעצם המושג הזה של יחס סדר, אמרתי את זה בהרצאה של שבוע שעבר של חמש, לא שלכם, של רבע לחמש, זה נכון. כי שמה שאלו, הרי לפני שבועיים או שלושה, דיברתי באריכות על הסופר ואיך יחס שקילות מכליל בעצם
מפרמל, מה שנקרא, הופך לפורמלי, מבנים מחשבתיים שאנחנו מאוד אוהבים לחשוב בצורתם. ועל יחס סדר, כי לא אמרתי את זה, כי יחס סדר הוא אפילו יותר קרוב למציאות מיחס כילות. אנחנו מאוד אוהבים לסדר דברים בראש, כן, מי נמצא קודם, מי נמצא אחר כך. אבל יחס סדר טוב, למה זה חשוב לי? אז הנה עכשיו דוגמה, נגיד, המילון, איך שהמילים מסודרות בו זה יחס סדר טוב, וזה לכאורה המתמטיקה שנמצאת מאחוריו. טוב, מבחינתי אפשר לצאת להפסקה, לפני זה אבל יש שאלות על מה שאמרנו בדקות האחרונות. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה. אני מפסיק את ההקלטה, תזכירו לי להחזיר אותה כשאל הוידאו רץ ונחזור לביקס. אז זה תרגיל. איזה מבחן זה? מועד ב' של אביב תשע"ח. אני אוהב את השמות האלה, חורף ואביב. בקיץ, בארץ אין חורף, ואביב זה קיץ. אז אני קורא לזה סמסטר ב' ברשותכם. אוקיי, תשע"ח, סמסטר ב', מועד ב'. אנחנו נגדיר יחס R על קבוצת הטבעיים M באופן הבא. לכל שני איברים ב-N A, R, B, אם ורק אם A, R, B, אם ורק אם קיים איזשהו N exists בקבוצה של החזקות של חמש, אחד, חמש, חמש בריבוע, חמש בשלישית, ועל זו הדרך, כך ש-B שלנו זה N כפול A. זה הפסוק שרשמו לנו פה, ובסעיף הראשון הוכיחו ש-N עם R זו כסך. בואו נעשה סייף סייף, כן, לא נרשום את כולם ונפתור את כולם, זה נראה לי יותר רגיוני. סעיף סעיף. קודם כל אמרנו, לא כחלק מהפתרון הרשמי, יש לכם הרבה טיוטה במבחן, עוד שבועה נשתדר על מבחן, נדבר קצת גם על הסיפור הזה של טיוטה. לרשום לעצמנו, מה אנחנו חושבים שאומר היחס בעברית, זוג שנמצא, זוג שלא נמצא, השקענו בעצם את תחילת הרצאה 8, אם אני זוכר נכון את המספרים, לרשום כמה דוגמאות כאלה, סתם יחס, במרכאות יחסים, מה אומר בעברית, זוג שנמצא, זוג שלא נמצא, כדי טיפה לתפוס אותו בידיים. אז במקרה שלנו, בואו נעשה צבע אחר, בואו נראה איזה צבע אם יש, איזה צבע בא לכם, יש מישהו עדפה מהרשימה שיש פה. תודה. על הצבע טיל, בואו נעשה צבע טיל. אז תמיד כדאי לנסות לומר לעצמנו בעברית מה קורה פה. לתת דוגמה לזוג שנמצא וזוג שלא נמצא. אז אם אני נראה לי יורדים שורה עושה את זה שחור חזרה, הוא חוזר לבר מחדל, כן, אני אעשה פה עוד פעם צבע טיל. מה בעצם היחס אומר פה בעברית? A מתייחס ל-B, אם B הוא כפולה של A, הוא A כפול משהו, אבל זה לא סתם מחלקת. וואלה, גם מחלקת זה יחס סדר, כן? אבל לא שאלו אותנו פה על מחלק F, לא כל כפולה של A זה סבבה, אלא כפולה באיזושהי חזקה של 5. אם B הוא A, 5A, 25A, 125A, ועל זו הדרך, אז A מתייחס ל-B.
אז במקרה שלנו, כשהתחלה היא לשחור, אלא פעם אחרונה, צריך שלא אותו בעת מחדל, להגדיר איזשהו קיצור שיחליף לי את צבע T, או פחות יחזיר לי לשחור כשאני רוצה, ולא יחזיר לי כשאני לא רוצה. אז שני איברים מתייחסים זה לזה, שוב, יש פה סדר, כן, לא מתש כי סימטרי, A מתייחס ל-B, אבל אני אומר את זה בעברית, אני אומר את זה ככה, זה צבע אחר, שוב, כי זה לא חלק מפתרון שצריכים לרשום לי במבחן, או לכל מי שלא יבדוק לכם את הטופס, אבל כדאי מאוד, כמו שאני אומר לעצמכם, לעשות את זה בכיתה. שני דברים מתייחסים זה לזה, אם אחד הוא כפולה של, חזקה של 5 כפול השני. למשל, תנו לי דוגמה לזוג של מספרים שנמצא ביחס. יש למישהו דוגמה? 1 ו-5? 1 ו-5. כן, אז שימו לב שבסימונים שלהם הם לא סמנו A, פסיק B שייך ל-R, אלא A, R, V, כמו שאנחנו בהחלט יודעים שניתן לסמן, אז בואו נזרום עם הסימונים שלהם. אז 1, R, 5, מכיוון ש-5, זה 5 בחזקת 1 כפול 1, כלומר קיים איזשהו N בקבוצה הזאת, כך ש-5 זה N כפול 1, N הוא 5 בחזקת 1, דוגמה לזוג שלא נמצא? מצד שני, 3-2, זה מה שמעתי פחות, לא יודע זה מה שאמרת אבל אתה צודק, ההתחלה הייתה מקוטעת, אז בוא נגיד נעשה ככה, 3 נוט R2, בטח יש דרך טובה יותר לקשקש בקו על ה-R, אבל אני לא רואה כזאת, אז בואו נרשום את זה עם זוגות, יעני 3.2 לא שייך ל-R, מכיוון שלא קיימת חזקה של 5, שלא קיימת N, חזקה של 5, כך ש 3 כפול או 2 כפול חזקה של 5 זה 3, לא, פה אמרת 3-2, אז לפי הסידור של היחס, 2 הוא לא חזקה של 5 כפול 3. אין כזאת. אם יש, יופי זה זוג, אם לא, יופי זה לא זוג. אם שוב טיפה להרגיש בידיים את הסיפור הזה, אנחנו יכולים לצאת אל הקרב ולהתחיל לבדוק האם הקבוצה שלנו היא קסח, ושימו לב, לא באמת לבדוק האם, לא באים לריב, אומרים הוכיחו, תבדקו האם הקבוצה שלנו היא קסח, כן או לא. בואו ניגש למלאכה כדי להוכיח ש-R יחס סדר, נוכיח שהתכונות הדרושות מתקיימות. אז אחד, לא יודע אם אחד זה מספור נכון, כי כבר זה נקרא אחד הסעיף הזה, בוא נקרא לזה פשוט רפלקסיביות. שוב, דיברנו על זה באריכות, עוד מההרצאה 8, זה חזר על עצמו גם ב-9 וב-10. אני תמיד ניגש לשאלות האלה באותו האופן. אחרי שאני מתחיל את אותה התחלה, אז כל מקרה לגופו. יהי איבר בקבוצה, צריך להראות שהוא מתייחס לעצמו ביחס, הוא בסימונים שלהם, מסמן את זה ככה. אני עוד לא מוכיח, אלא מתקדם עוד שלב, לפי הגדרת היחס R, צריך להוכיח שקיים N בקבוצה הזאת, עבורו A שווה N כפול A, אז אכן, מי זה ה-N הזה מהקבוצה שיעשה את העבודה? מה אתם אומרים? 5 בחזקת 0. 5 בחזקת 0, הם אפילו תרחו להחביא אותו, אמרו במפורשות 1, בהחלט נבחר אותו להיות 1, אכן N שווה 1 מהקבוצה, או נזרום 1 שווה 1, יהיה קיים את הדרוש, A זה 1 כפול A, אפשר להוסיף עוד 3 מילים כמו שאמרנו,
ולכן היחס רפלקסיבי 4 מילים, ולכן היחס אכן רפלקסיבי 5 מילים, ולכן היחס מקיים את, זה בעצם 6, את חומת הרפלקסיביות. קיצור, אפשר לחפור עוד יותר אם רוצים, ונראה לי שזה בהחלט מספיק. שאלות על הרפלקסיביות, שוכחנו פה יפה ביחד. אנטיסימטריות. גם פה אני מזכיר אותו דבר, U, A ו-B בקבוצה, וכאן כשדיברנו על אנטיסימטריות בהרצאה 8, אמרנו שאפשר לגשת אליה משני מקומות, וזה דרך אחת, קונטרה פוזיטיב השנייה, כל אחד שעושה מה שבא לו. בואו נגיד, ניקח את, את הסיטואציה שבה יש לכם גם ARB וגם BRA, וצריך להוכיח ש-A ו-B זה אותו דבר. אם יש לי זוג וההפוך שלו, זה רק אותו זוג. לפי הגדרת היחס R, אלה מילות המפתח בסעיף הראשון על כל פנים, נתון שקיימים איזה שהם, אי אפשר לקרוא להם לאותו, שני מספרים באותה האות N, אז בואו נקרא להם M ו-N, אפשר גם N1 ו-N2, או איזה דרך כמו שאתם אוהבים, קיימים M ו-N בקבוצה הזו, כך ש-A שווה, או משמור על הסדר שם, B שווה N כפול A, וגם A שווה M כפול B. טוב, אם נציב משוואה אחת, נציב משוואה אחת בשנייה, נגיד פה במשוואה השמאלית, רגע אני אסמן רק אותה, עכשיו אני אומר את זה שוב, נגיד פה במשוואה השמאלית, במקום A נציב את מה שהוא שווה לו מהמשוואה הימנית, הוא נקבל ש-B שווה NMB, כלומר, אם נצמצם ב-B, נקבל ש-1 שווה MN, מכיוון ש-M ו-N מספרים טבעיים, M ו-N, שניהם לפחות 1, ולכן, אם M כפול N שווה 1, פירושו שגם M וגם N שווים לאחד, במצב כזה, וואלה באמת, A ששווה M כפול B, זה 1 כפול B, זה B, כמו שרצים. אם זוג של איברים מתייחס אחד לשני בשני הכיוונים, אז הם באמת בעצם אותם האיברים. שאלות על מה שאמרנו פה, חברים. אוקיי, בואו נעבור לטרנזיטיביות. גם פה שוב התחלה, אותה התחלה EU, ואני לוקח שלושה, A, B ו-C בקבוצה שלי, כך ש, פה חסר לי הש, אז הנה חזרתי אותו. כך שיש לנו ARB וגם BRC, צריך להוכיח ש-ARC, לפי הגדרת היחס R, נתון בעצם שקיימים M ו-N, כך ש... שוב, חלק מהדברים יכולתי להדליק בדיעבד, נתון לי ש-B זה... B זה M כפול A, וגם נתון לי ש-C זה N כפול B, בסדר? למשל, וצריך להוכיח שקיים נערף איזשהו K, L, whatever, אחרי, לפני N ו-M בא עוד L, L בקבוצה, כך ש-C זה L כפול A. יודע ש-B זה משהו כפול A, יודע ש-C זה משהו כפול B, צריך להראות ש-C זה משהו כפול A, ולהראות שהמשהו עונה לקריטריונים שהמשהו צריך לענות עליהם, שהוא יהיה חזקה של 5. אז שוב, כל זה זה רק לרשום מה אני צריך להוכיח. בואו עכשיו ניגש למלאכה ונוכיח את זה. אז אם כן, כשנציב את המשוואה B שווה MA במשוואה C שווה NB, אנחנו נקבל ש-C שווה
NM כפול A. ועד כאן זה מאוד מזכיר את המחלק את הרגיל. שוב, היחס תכלס הוא כאילו מחלק את אחרי דיאטה. אני לא רוצה ש-B יהיה כפולה של A וזהו, אלא כפולה מסוג מסוים. אני צריך להסביר, שוב, כל הקאץ' פה, למה הכפולה שלי היא באמת מהסוג המסוים הזה. ובוא נגיד, זה לא כזה מורכב לעשות. ומכיוון ש... M ו-N שלנו שייכים לפה, זה אומר שהם חזקות של 5. כלומר, קיימים איזה שהם K1 ו-K2, מספרים שלמים, אי שליליים, אפשר לרשום שייכים ל-N איחוד 0 אם אתם רוצים, וזה גם סבבה, שלמים, אי שליליים, כך ש-M זה 5 בחזקת K1, ו-N זה 5 בחזקת K2. לכן, לפי חוקי חזקות, בואו נראה תשורה, נחפק לי, לא משלם על עוד תשורות ב-X, M כפול N, 5 בחזקת K1, כפול 5 בחזקת K2, זה 5 בחזקת K1 ועוד K2, מכיוון ש-K1 ו-K2 הם שלמים אי שליליים, ושוב, אפשר להגיד שייכים ל-N איחוד 0 או משהו כזה, אנחנו יודעים שגם סכומם יהיה שלם אי שלילי, ולכן גם M כפול N שייך לקבוצה הזו, גם M כפול N הוא חזקה לא שלילית, אבל שלמה, של 5, לכן, אם נסמן L שווה M כפול N, השוויון C שווה MN כפול A שקיבלנו פה ייתן לנו ש-C שווה L כפול A כמו שרצינו. ושוב, L באמת שייך לקבוצה הזו, L הוא באמת חזקה של 5. סך הכל שנייה של משפט סיכום, לא מזיק אף פעם לרשום דברים כמו שאמרתי, תשקיעו עוד 4 שניות לרשום כאלה. התכונות הדרושות מתקיימות, ולכן N עם R אכן כסך. N עם R, okay. Indeed כסך. שאלות על מה שעשינו בסעיף הזה, חברים? אוקיי. אז נגגר לסעיף הבא. האם למישהו חשוב הסעיף הזה שווה 6 נקודות? אז זה מתוך 20. בעצם גם אצלנו צריך לסך כל 20, לא? במבחן. כן, אז אצלנו מן סתם חלוקת הנקודות תהיה דומה. בכל אופן, מה אומר הסעיף הבא? הוא שווה 4 נקודות, ציירו את דיאגרמת הסה, הסה יותר נכון, הסה זה מישהו אחר, יש גם מתמטיקאי הסה וגם הסה, דיאגרמת הסה של הקבוצה הבאה, כמובן לא של כל N, ברוך השם ב-N יש ספרים, אין לנו תנאי לזה, אבל כן, קבוצה נחמדה פה עם 10 איברים, למה לא לבריאות? 1, 2, 3, 4, 5, ו-10, 15, 20, 25, 50, עם היחס R כמובן. בואו נעשה את זה ביחד בלוח הלבן, אתם רואים אותו עכשיו, או כמה שניות על כל המסך, אני צריך להגדיל לעצמי אותו, אוקיי, זה סבבה. מה היו עברי הקבוצה? בואו נשמע עצמנו שנייה בצד, יש לי פה הרבה בקרי שליטה, את הבקר שליטה של הזום עצמו, ואת הבקר שליטה של אוכל לבן, ואת הבקר שליטה של הפרצופים שלכם, שאני שוב, אני מסתיר כל הזמן, כי אחרת זה סתיר את כל המסך, ואני צריך לראות את המסך שאני כותב. אז היה לנו את 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20, 25 ו-50, וצריך להיות דיאגרמת הסה. שוב, כמו ש...
כמו שאמרתי לכם בשבוע שעבר, כל אחד יכול לחשוב בשיטה שאנחנו הכי הגיונית, או להתחיל מאיזה איבר, לעלות לעלות את שמסיקים, לחזור אחורה למה שעוד לא רשמנו וכן הלאה, עד שרושמי את כל האיברים ואז למתוח קווים איפה שעוד לא פתחנו, זה נגיד מה שאני אוהב לעשות. אפשר גם לפרוס, תפזור את מה שנקרא את כל האיברים, איך שנראה לנו נכון, כן, בנסתם אחד כנראה יחסית למטה, 50 כנראה למעלה, ואז למתוח את הקווים, שתתחיל מין למעלה למטה, מה שבא לכם, משהו, בואו נראה כמו שיטה שאני אוהב ורגיל. אז אחד, זה כנראה הכי קטן, בואו נתחיל ממנו, ונעבור איבר איבר. תעזרו לי כן ולא כזה. שתיים, נמצא מעל אחד? מה אומרים? אני חושב שלא. לא. לא. לא, הרי שתיים זה לא אחד כפול חזקה של חמש, נכון? אז הוא לא נמצא מעל אחד. הלאה. שלוש? גם לא. לא חזקה של חמש. גם ארבע לא, אחד כפול חזקה של חמש. חמש כן. נכון חמש, אני יכול לשים פה. ככה. עשר מעל חמש? מה אתם אומרים? כן. לא. שימו לב מה היחס מגודר. כדי שעשר יהיה מעל חמש, עשר צריך להיות חמש, כפול חזקה של חמש. אז אמנם עשר הוא כפולה של חמש, אבל לא חזקה של חמש כפול חמש. עשר הוא שתיים כפול חמש. אז זה לא מספיק לנו בשביל היחס, באמת עשר, במקרה שלנו, לא נמצא מעל חמש. ככה גם חמש עשרה לא ועשרים לא, הם כולם כפולות של חמש, אבל הם לא חמש כפול חזקה של חמש. הם חמש כפול שתיים וכפול שלוש וכפול ארבע. 25 כן נמצא מעל חמש. כי 25 הוא לא סתם כפולה של חמש. הוא חמש כפול חזקה של חמש. ולכן הוא נמצא מעליו. ולכן גם 50 לא יהיה מעל 25. כי אמנם 50 הוא כפולה של 25. 25 כפול שתיים. אבל לא 25 כפול כפולה של חמש. אחרי שסיימתי עמוד אחד, אני מתקדם, לא יודע, לעמוד הבא. מי האיבר הכי קטן שעוד לא רשמתי? זה שתיים. באופן דומה לעמוד שמילאנו פה, שלוש לא יהיה מעל שתיים, כי הוא בכלל לא מתחלק בו. ארבע גם לא יהיה מעל שתיים. אמנם ארבע הוא כפולה של שתיים, אבל לא שתיים כפול משהו, כפולה של חמש. אז גם ארבע לא, חמש כבר רשמנו, עשר עוד לא רשמנו, ועשר בהחלט יהיה מעל שתיים. עשר זה שתיים כפול חמש בחזקת אחד. חמש עשרה לא יהיה מעל עשר, הוא בכלל לא מתחלק בו. עשרים, אמנם מתחלק בעשר, אבל לא יוצא חזקה של חמש. עשרים וחמש, בכלל לא מתחלק בעשר. וחמישים, גם מתחלק בעשר, ויותר מזה, הוא גם עשר כפול חזקה של חמש. אז לפי הגדרת היחס, חמישים נמצא מעל עשר. למי עוד לא רשמנו? זה שלוש. ארבע בכלל לא מתחלק בשלוש, לא יהיה מעליו. מי עוד לא רשמנו? חמש עשרה. חמש עשרה זה אכן חזקה של חמש כפול שלוש, אז חמש עשרה יהיה מעל שלוש. עשרים בכלל לא מתחלק בחמש עשרה, וזה כל האיברים. ומי עוד לא רשמנו? אז ארבע. ארבע, מי עוד לא רשמנו? עשרים. עשרים הוא אכן חזקה של חמש כפול ארבע. 20 הוא חזקה של 5 כפול 4, ואנחנו בעצם יכולים לרשום את זה כך. פה כבר רשמנו את כל עשרת האיברים של הקבוצה. עכשיו אנחנו יודעים שעוד לא סיימנו, יכול שסיימנו, צריך לבדוק את זה. צריך לבדוק האם מתחנו את כל הקווים, נכון? או שיש שמה, יש פה עוד איזה קו שלא נמתח, אולי מ-2 ל-5, אולי מ-3 ל-20, אני אעלה. אז מה אתם אומרים, יש פה עוד איזה קו שלא מתחנו, צריך למתוח איזה קו? מדעתכם. מאחד לכל איבר, לא? מאחד לכל ל-25 ול-50. אז בואו נראה. אנחנו יודעים שאנחנו מותחים קו בין מספרים שאחד מהם הוא חזקה של 5 כפול השני. אז 10 או 50 הם לא חזקה של 5 כפול 1, נכון? 50, 10 הם לא חזקה של 5. אז אני לא מותח קו מ-10 ל-1 או מ-50 ל-1,
ואני לא צריך למתוח קו מ-1 ל-25, כי יש לי מסלול דרך 5. אז אם תשימו לב, אני לא צריך למתוח פה קווים נוספים. חוץ מהקווים שמתחנו, אין לי פה עוד מספר שהוא כפולה של המספר השני בחזקה של 5. יש פה הרבה מספרים, יש פה הרבה מספרים שהם כפולות אחד של השני, זה כן. יש פה הרבה מספרים שהם כפולות של אחד של השני, אבל לא כפולות בחזקה של 5, כמו שהיחס רוצה. ולכן, בסך הכל, זו הדיאגרמה שלנו. אני אמר שמו בצ'אט, שזה בכלל מסובך, כי אני לא רואה את הבקרה של הזום, אני רואה את הבקרה של הלוח הלבן. כל המספרים צריכים בדיאגרמה, כן, כל המספרים צריכים להופיע, אם אחרי זה יש או אין קווים, זה כבר לא בעיה שלנו, ראינו שבוע שעבר, יחסים, שהיה להם איזה מספר מסכן, שלא היה מחובר לאף אחד, הוא היה בסדר בסך הכל. אבל המספרים חייבים להופיע בדיאגרמה. וזו הדיאגרמה שלנו. שאלות על איך ציירנו את הדיאגרמה? אז בואו נכניס את ה... נשקיע בזה עכשיו, שאני אשכח אחרי זה. רגע, יש משהו בצ'אט. מצב כזה, 4 מינימליים ואין קטן ביותר. כן, מן הסתם הסעיפים הבאים ידברו על המינימליים, אז אנחנו נעשה את זה. שוב, חברים, אתם יכולים, תשאלו לשאול את השאלות במיקרופון. שנייה, פשוט סדרתי כבר את הדיאגרמת הסה, את הציור, ואז נכניס אותו ל-X, נשים אותו במרכז. אפשר גם להגדיל אם אתם רוצים, למרות שלא יודע כמה זה יצא פרופורציונלי שאתם מגדילים את זה. גדול. מאוד עדין הסיפור הזה. טוב, בואו נשמור את זה, ואז נכניס את התמונה ל-X. אחרי זה ב-PDF זה יצא סביר, כי הם רואים שהכתב שלי, כשאני כותב עם האצבע על המסך, קצת פחות יפה מהכתב על הלוח, שגם הוא לא הכי חתיך, אבל הוא סביר, כמו שאמרנו. אז אני חוזר בשותכם, כמובן כן, אל הליקס, ואני עושה פה שפה. עכשיו פה בקובץ זה יראה כאילו גדול, אבל אני אקבע את הרוחב ואת האורך, אז יצא סביר. הלוח הלבן הוא מלבני, אז אני לא אעשה ריבוע, כי הפרופות יצאו מוזרות. בואו נגיד נעשה 10 סנטים רוחב, ולא יודע, 6.75, אורך, טבע. כן, למה אתה לא מרשה לי? כי לא מרחיב את התמונה. אני אקח תמונה, זום, איזה ציור זה? זה, שני ציור זה דבר, נבחר עוד פה. אוקיי. אז פה יוצא גדול כאילו, אבל אחרי זה ה-PDF הוא יוצא סביר. שאלות נוספות, שאלות בכל זאת, על איך ציירנו את הדיאגרמה הזו? או שאנו צופים בקעת? אוקיי. סעיף 3, שואלים אותנו האם N עם R שלנו, חזרו חזרה ל-N, לא לקבוצה הזאת, היא קסם. יש עוד, השאלה עצמה כתוב פה, אם כן הוכיחו, אם לא, תנו דוגמה נגדית. אני אישית לא, על כל שאלה בסוף רושם, נמקו היטב את כל תשובותיכם או משהו כזה, אבל גם אני לא רושם את זה ברור, זה מתמטיקה צריך לנמק הכל. אם לא רושמים את התשובה הסופית, לא או כן, אז זה נחמד מאוד, נקודות, אם נקבל אז רק נקודה אחת, אולי צדקנו בתשובה הסופית, או מקבלים נקודות על נימוקים והסברים, אז גם אם אני לא רשום מפורשות, ואמור להיות רשום בכל שאלה בסופה, נמקו היטב את כל תשובותיכם ככה, או משהו כזה אני רושם, אתם מנמקים, ובוא נגיד שפה, גם הנימוק, כולה ארוך במיוחד, במיוחד אחרי שגם ציירנו את הדיאגרמה, כן? האם הקבוצה היא קסם כן או לא, מה אתם אומרים? לא. לא. למה? הדיאגרמה לא בקו ישר. צריך דוגמה נגדית. בסדר, טוב. אבל זה כאילו דיאגרמה של הכל. אמרתי, בואו ניתן דוגמה נגדית. אנחנו אוהבים לתת את זה מפורשות. אז הקבוצה איננה קסם, מכיוון שדיאגרמה הסה איננה קו ישר, למשל 2, 3 ו-3, 2, שניהם לא נמצאים בזוג ביחס. 2 זה לא חזקה של 5 כפול 3, ו-3 זה לא חזקה של 5 כפול 2. שאלות על מה שאמרנו פה ב-3?
אז בואו נלך ל-4, וזה סעיף אחרון, שעוד הרבה זמן כך זה נראה, קודם כל סיים אותו ואז, כן, אבל אפשר להתחיל עוד שאלה אחת אם רוצים. בכל אופן, שואלים אותנו פה ב-4, מה הם האיברים המינימליים? כלומר, מיצו, סך זה נסבור ככה, מיצו את כל האיברים המינימליים בקבוצה הזאת, ב-4. כמובן שהכל קצת דורש נימוק וכיוצא בזה. אז מה אתם אומרים? מהי קבוצת האיברים המינימליים? שימו לב, זה לא על הדוגמה, על מה שציירנו בשתיים, זה על כל N. יש למישהו רעיון? בואו ננסה שוב, אתם יודעים, יש לי קבוצה כללית, אינסופית, N, גדולה מדי, כדאי להיעזר מה שכבר עשינו בקבוצה האינסופית הפשוטה יותר. בקבוצה הזאת, כל האיברים 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 היו למטה, ו... 5, 10, 15, 20, ועל זו הדרך היו למעלה. מה ההבדל בין האיברים שנמצאים למטה, שהם מינימליים, לבין אלה שמעליהם, שהם כבר לא מינימליים? מינימליים הם כל המספרים שלא מתחלקים ב-5. ומי שמעליהם, כל ה-15 וכן הלאה? מתחלקים ב-5. אתה אומר יפה מאוד, בואו גם נצטרך לסביר את זה מתמטית, אז בואו נמשיך להדגים את זה. נגיד פה, לא יודע, קחו את... אני לא רשם, 6. נגיד אני מוסיף אותו פה כזה באנוטייט. 6. 6 באמת צריך להיות למטה ביחס לכולם. הוא לא מתחלק באף אחד מהם, וגם אם כן, אז לא בחזקה של 5. הוא לא חזקה של 5 כפול 2, לא חזקה של 5 כפול 3. ככה גם 7 ו-8 ו-9 ו-10 כבר רשמנו. ו-11 גם יהיה פה בצד, ו-12, ו-13, ו-14, 15 כבר רשמנו, 16, 17, 18, 19, 20 רשמנו, 21, 25 רשמנו, 26, 27 וכולם יהיו למטה, 30 כבר יהיה נגיד פה, כן, כי הוא באמת כפולה של 6 עם חזקה של 5, ואז שוב, 31 עד 34, 35 יהיה פה. ועל זו הדרך. כל פעם אני מכפיל ב-5 כדי לעלות שלב בדיאגרמה. לכן, כל מספר שהוא בכלל לא כפולה של 5, או לא מתחלק ב-5, כמו שאמרו פה, לא יופיע בדיאגרמה מעל מישהו אחר. כל מספר שלא מתחלק ב-5, באמת יהיה מספר מינימלי. אבל אנחנו צריכים, כמובן, להסביר את זה מתמטית, כמו שצריך. בואו נלך שנייה למטה. אני כמובן שאני צריך למחוק את זה, עשיתי הנוטית, שאני מחוק את זה. אוקיי, תודה מאוד. אז בואו אבל נסביר את זה גם בלי הציור. עכשיו אפשר לטעון, כל המספרים המינימליים, כל אלו שמתחלקים ב-5, שלא מתחלקים סליחה ב-5, נוכיח זאת, אבל בואו ננסה להגיע לזה איכשהו. אז איבר, בואו נקרא לו M, כמו שעשינו במשפט מקודם לפני הפסקה, כי אני M זה מינימלי. איבר M, הוא מינימלי אם מתקיים, אם לכל A, שוב, הכל אצלי פה זה בתוך הטבעים, אז אני לא רושם את זה, מתקיים הכלל הבא. אם אתם יודעים שיש לכם A פסיק M, אז בהכרח A שווה M. זו הגדרה של מינימלי, הגדרה מתמטית היבשה. כמובן שייך ל-R, בסדר. בהגדרת היחס נוכל לרשום או אפילו לומר שאם A זה איזושהי חזקה של 5 כפול M, אז בהכרח A שווה M, נכון? זה בעצם מה שאנחנו טוענים פה, כי הרי להיות שייך ליחס זה להיות כאילו השני, סליחה זה הפוך,
M הוא חזקה של 5 כפול A, זה השני, שווה לחזקה של 5 כפול הראשון. זה מה שאני רוצה לטעון. ככה היחס היה מוגדר, B שווה חזקה של 5 כפול A, פה זה לא A ו-B, פה זה A ו-M, אז M שווה חזקה של 5 כפול A, ואנחנו יודעים שאם M שווה חזקה של 5 כפול A, אז M שווה ל-A, כן? כלומר, מה זה אומר על החזקה הזאת של 5? זה אומר על החזקה הזאת של 5, שהיא 1. ראי אם M שווה ל-A, ו-M שווה ל-5 בחזקת K כפול A, שני אלה ביחד, נותנים לי בהכרח את זה. כלומר, N חזקה של 5, עם מעריך חיובי, שמחלקת את M. ברגע שחזקה של 5 מחלקת את M, ברגע ש-M שווה 5 בחזקת משהו כפול A, אז M שווה ל-A. החזקה הזאת שמחלקת אותו היא שווה ל-1. אין חזקה של 5 עם מעריך חיובי, 5 בחזקת 1 וחזקת 2 וחזקת 3, כלומר 5, 25, 125 או משהו כזה, שמחלקים את M. להגיד שאין חזקה של 5 שמחלקת את M, זה כמו להגיד, ואמרו את זה פה יפה לפני שתי דקות, ש-5 לא מתחלק ב-M. במילים אחרות, 5 לא מחלק את M, לא זוכר איך אמרו אותה לא מחלק, עכשיו אני רוצה לזכור את זה לאבא, N mid, יש גם את זה, N short mid, לא, זה לא נראה טוב, אז N mid, כל איבר מינימלי הוא איבר שלא מתחלק ב-5. מצד שני, אם M לא מתחלק ב-5, לא קיים A ששונה מ-M, כך ש-M שווה 5 בחזקת משהו כפול A. אין לי חזקה של 5 שתחלק את M, אז לפי ההגדרה של מחלק את, לא מתחלק ב-5, אז לא קיים לי M ששווה לזה, יודעים, אולי נעשה שלב יותר נוסף. לא מתחלק ב-5, זה אומר שלא קיים מספר A ששונה מ-M, אפילו לא חשוב לי, אפשר להגיד סתם A. לא קיים A כך ש-M שווה, כך ש-M שווה 5 כפול A, ובפרט לא קיים A שונה מ-M, כך ש-M שווה 5 בחזקת K כפול A, למעט A שווה M והמקרה של K שווה 0, ולכן M הוא מינימלי. באמת, לא רק שאיבר מינימלי הוא איבר שלא מתחלק ב-5. גם ההפך נכון. גם איבר שלא מתחלק ב-5 הוא מינימלי, לא יהיה אף אחד מתחתיו. כי הרי להיות מתחתיו זה להיות כפולה של חזקה של 5 שלו. אבל הוא לא מתחלק ב-5, איך תהיה כפולה של 5? אתה לא תהיה. סך הכל אפשר להגיד, קבוצת האיברים המינימליים היא קבוצת האיברים שאינם מתחלקים ב-5. כל האמים בטבעיים, כך ש-5, אמרנו את זה ככה, אמיד לא מחלק את אמ. שאלות על מה שעשינו בסעיף הזה, חברים. זה אמור להיות 5 לא מחלק את M, לא? כן, כן. נכון. שאלות, הערות נוספות? מה שעשינו פה? מה קורה כש-K שווה ל-0? לא ברור.
ש-K שווה 0, אז החזקה היא 1, ואז כאילו כל מספר זה 1 כפול משהו, זה אין בעיה. כשאנחנו אומרים שמספר מתחלק ב-5, כוונתנו שהוא 5 כפול משהו, ולא 1 כפול משהו. אם אתה יודע ש-M לא מתחלק ב-5, אז אתה יודע שאתה לא יכול לרשום ש-M הוא חזקה של 5 כפול משהו. אפילו 5 כפול משהו אתה לא יכול לרשום. קל וחומר שאתה לא יכול לרשום שחזקה כפול משהו, שככה את רגיל מדבר, בתור חזקה כפול משהו, למעט, למעט מה? למעט המקרה שבו החזקה היא לא באמת חזקה של 5, כן? חזקה לא חיובית, יוצא לך 5 חזקת 0 שזה 1. משהו בצ'אט, משהו בצ'אט. מה לצורך העניין לא היה את 4 לדוגמה? מה זאת אומרת לא היה את, איפה לא היה את 4? בדיאגרמה, בקבוצה שעליה מגדירים את היחס. לא ככה הבנתי איפה 4 לא אמור להיות. אם לא היה בדיאגרמה את 4, אז היינו שמים את 20 בתור איבר מינימלית. היא לא היה מתחתיו, אף אחד. בסדר, אבל 20 הוא 5 כפול 4. אם בקבוצה שלך אין את 4, אז 20 הוא לא כפולה של 5 במישהו מהקבוצה. מה ההגדרה של היחס, אם נחזור אחורה? ההגדרה של היחס זה שלכל שני מספרים מהקבוצה, בקבוצה זה N, אחד מתייחס לשני, אם ורק אם אחד הוא השני כפול חזקה של 5. אם מראש הייתי מגדיר את הקבוצה הזאת על N ללא 4, אז 20 היה מינימלי. לא היה איבר בקבוצה ש-20 הוא חזקה של 5 כפול האיבר הזה. אבל 4 כן נמצא פה. שאלו אותנו על כל הטבעיים. אז כל הטבעיים, אם מספר מתחלק ב-5, יהיה מישהו מתחתיו. זה שהוא מחלקים אותו ב-5, מקבלים אותו. מתחת ל-100 יהיה את 20, מתחת ל-20 יהיה את 4. ועל זו הדרך. יש עוד שאלות נוספות, חברים? אוקיי, okay. יש לנו עוד זמן שמדרב השעה נטו, לא נראה לי שלסיים עכשיו יהיה טיפה עצל, בואו נעשה עוד איזה חלק משאלה, נפתח איזו שאלה אחרת. יש פה עוד איזה משהו. יש פה יחס S מעל N כפול N. אוקיי, אז בואו אולי נספיק את החלק הראשון של התרגיל הזה. אז תרגיל, איך רשמתי את זה שם? כן, אז בואו נשאול את זה גם פה, מאיזה שנה לקחתי את זה. זה מועד ב' של סמסטר ב' של 2019, על הקבוצה, או נגדיר, יחס S, על הקבוצה N כפול N, באופן הבא, לכל שני זוגות, זה גם מה שרשום כבר למעלה ואני לא חפש למעלה להתקיד משם, אני ארשום את זה שוב, לכל שני קבוצות A, B ו-C, D ב-N כפול N, מתי הזוגות מתייחסים אחד לשני ביחס, פותחים פה סוגריים גדולים, בוא נפתח גם אנחנו על הסיבור של השאלה, מתי A, B, S, C, D, אם ורק אם מתקיים השוויון, פסוק המעניין הבא, A שונה מ-C וגם A מחלק את C, או A שווה ל-C וגם
B מחלק את D. מזכיר קצת גם את מה שדיברנו עליו מקודם, לפני הפסקה, על הלקסיקוגרפי. אם זה שווה, אם זה לא שווה, זה כמובן לא היחס הזה. אבל הוא קצת מזכיר אותו במבנה. וכמובן הסעיף הראשון, לא נראה שספיק יותר ממנו, אבל פה נספיק אותו. הוכיחו שזו קסה. שוב, גם פה בצבע אחר. אני אפשר צבע אחר הפעם באמת. זה פורפל. אנחנו צריכים, קודם כל, לא צריכים, אבל שוב, כדאי ומומלץ, אנחנו צריכים... לרשום לעצמנו, כאילו קודם כל מה אומר היחס בעברית, זוג שנמצא, זוג שלא נמצא, לראות שאנחנו שולטים בנעשה. אז מה תכלס כאילו אומר פה היחס בעברית? תכלס, שני זוגות מתייחסים זה לזה, אבל שוב, אני אומר זה לזה, למרות שתכלס זה אחד לשני, השמאלי לימני. אם הרכיב הראשון מחלק, אם הרכיב הראשון של 1 מחלק את הרכיב הראשון של השני ולא שווה לו, A מחלק את C ושונה ממנו, או אם הרכיבים, או כשאם בא לכם במקום אם, אם הרכיבים הראשונים שווים והרכיב השני של 1 מחלק את הרכיב השני של השני. למשל, סתם יש לי דוגמה, בואו ניקח איזשהו נגיד זוג כזה, הזוג 1, 2, יתייחס ב-S לזוג 3, 1, כי ברכיב הראשון 1 שונה מ-3, 1 שונה מ-3 וגם מחלק אותו. סתם, שהדוגמה לזוג של זוגות. כמו כן, סתם דוגמה נוספת, נגיד הזוג 1-2 יתייחס גם לזוג 1-4. כי ברכיב הראשון הם שווים, וברכיב השני הם באמת מחלקים אחד את השני, 2 מחלק את 4. לעומת זאת, אם אני רוצה דוגמה לזוג שלא נמצא, בואו ניקח למשל את הזוג, אפשר, לא יודע מה, נגיד 1-2 עם 1-3. שנייה, לא מתייחס. אז פה שוב, אני דרך טובה לרשום את זה, אז אני ארשום את זה בצורה של זוג של זוגות. לא נמצא ב-S. כי ברכיב הראשון יש שוויון, אז האופציה הראשונה לא עובדת, של רכיב ראשון שונה ומחלק אחד את השני, וברכיב השני, 2 לא מחלק את 3. אז אין לנו גם את האופציה השנייה. לא זאת ולא זאת עובדות, אז הם לא מתייחסים אחד לשני. עכשיו אנחנו צריכים להראות פה שיש לנו יחס סדר. לפני שנתחיל רפלקסיביות, אנטיסימטריות וטרנזיטיביות, מן הסתם כל אחת לפחות האנטיסימטריות והטרנזיטיביות תיקחנה מהזמן, כי זה כאילו חלוקה למקרים. נראה אז כמה נספיק בכלל. שאלות על מה שהערנו פה בסגול? אז בואו, נחרוק שיניים, נאזור מותניים, כל מה שלא עושים, ונתחיל לפתור. אז רפלקסיביות, או בלשון יפה, נוכיח שהתכונות הדרושות מתקיימות. רפלקסיביות, יהי, סתמי טוב, זה גם אולי נקודה שאני רוצה להעיר עליה. A פסיק B בקבוצה שלנו, N כפול N. צריך להוכיח שהוא מתייחס לעצמו. הרבה פעמים שיש זוג של זוג, כאילו שאלה על זוגות, ואז ביחסים יש זוג של זוגות, ברפלקסיביות אנשים לוקחים זוג A פסיק A, משהו כזה.
זה לא נכון. איבר בודד פה עכשיו זה זוג. אני רוצה להראות שזוג נמצא עם עצמו. אני צריך זוג של AB, AB, לא AA, AA או משהו כזה. זו נקודה שאתה עושים אליה לב, טעות שאני רואה שחוזרת על עצמה. כשהיו מבחנים שאלות על הזוגות של זוגות, לא כל השאלות הן על זוגות של זוגות, ואם יש מספרים רגילים וקבוצות ולא חסר מה לשאול, נכון? אבל שזה ככה, אז לשים לב, רפלקסיביות, זה לקחת זוג כלשהו AB, ולשאול האם הוא מתייחס לעצמו. בנקר בהרכב, אני עוד לא מנסה להוכיח, קודם כל אני רושם לפי הגדרת היחס S, מה זה אומר? צריך להתקיים או צריך להוכיח שמתקיים A שונה מ-A. וגם A מחלק את A, או A שווה ל-A, זה רכיב ראשון, וגם ברכיב השני, B מחלק את B. הפסוק הימני בתוך ה-O הזה, הוא פסוק אמת, השמאלי שקר, הרי A שונה מ-A זה שקר, אבל B מחלק את B וגם A שווה A זה פסוק אמת, כי כל איבר מחלק את עצמו, ולכן באמת האיברים מתייחסים זה לזה כמו שאנחנו רוצים. אז הרבה פעמים רפלקסיביות, לפעמים יש רפלקסיביות שדורש קצת עבודה, אבל הרבה פעמים רפלקסיביות היא רק לרשום את ההגדרה ולהגיד וואלה זה עובד. צריך לעשות את זה. אבל זו עבודה יחסית מועטה לעומת האנטיסימטריות והטרנזיטיביות, שבכלל טרנזיטיביות הן בדרך כלל יותר בשריות, זה אנחנו יודעים. שאלות על מה שעשינו פה ברפלקסיביות? אוקיי, אז בואו נתקדם אל האנטיסימטריות, נראה כמה נספיק. אני לוקח שני זוגות, A, B ו-C, D, שמתייחסים אחד לשני בשני האופנים. בואו נוסיף פה C, D. A, B ו-C, D, כך ש-A, B, C, D עם S, וגם... CD עם AB ו-S. צריך להוכיח ש-AB שווה CD. לפי הגדרת היחס S, מה בעצם נתון לנו? נתון ש... זה קורה? וגם שלהפך קורה, ש-CD מתייחס ל-AB. כלומר, C שונה מ-A, וגם C מחלק את A, או ש-C שווה A, וגם D מחלק את B, זה בעצם פירוש של מה שעכשיו מסומן בתחלת לפי הגדרת היחס, וצריך להוכיח מתי שני זוגות סדורים שווים אחד לשני, כמו שהדגשנו בהרצאה 6, ש-A שווה C, וגם ש-B שווה D. כמו שאתם רואים, יש לי פה תכלס ארבעה מקרים, הרי נתון לי זה או זה וגם זה או זה. אז לכאורה יש ארבעה מקרים, כשהשמאלי קורה והשמאלי קורה. כשהשמאלי קורה והימיני קורה, ועל זו הדרך. יכול להיות שחלק מהמקרים חוזרים על עצמם, זה אין ספק. ויכול להיות שאם תוקפים את השאלה קצת אחרת, אולי אפשר לחלק את זה לפחות מקרים? אבל בתיאוריה יש פה ארבעה מקרים וצריך לאכול את כולם. אז אנחנו רואים שלמרות שמדובר על ארבעה מקרים שונים, תכלס אין ביניהם יותר מדי, כאילו הם די דומים אחד לשני. בשני המקרים השמאליים אומרים ש-A שונה מ-C, ובשני המקרים הימניים אומרים ש-A שווה C. שוב, אנחנו צריכים להראות ש-A שווה C, ואז להסיק ש-B שווה D. אז אני חושב, כדי לא לחלק לארבעה מקרים פשוט, שנניח בשלילה ש-A שונה מ-C, נגיע לסתירה, ואז נוכל להסביר למה B שווה D. אבל בהחלט אפשר לחלק לארבעה מקרים, אפשר אולי טיפה להתנסח כזה שתראה, זה רק אותיות וחוזרות על עצמם, רק שני מקרים מספיקים, אפשר לעשות, לחשוב על כמה כיוונים להוכיח את זה, אבל יש פה עבודה, וגם בטרנזיטיביות שכנראה לא נספיק, יש עבודה כזה, כן? כי זה יהיה ארבעה מקרים,
ושם אז אפילו יש 6 אותיות ולא רק 4, אז אולי זה אפילו ידרוש יותר חז מאיתנו בגרון לחלק למקרים ולא להתחכם טיפה אם זה נחה בשלילה או משהו. אז אני אומר, נניח בשלילה ש-A שונה מ-C, לא מ-X, מ-C. אז לכן המקרה הזה לא מתקיים, סליחה, המקרה הזה הימני לא מתקיים, והמקרה הזה לא מתקיים. לפי הנתון, פירוש הדבר ש-A מחלק את C, בגלל הנתון הזה, וגם C מחלק את A, בגלל הנתון הזה, שעכשיו בתחילת. אנחנו יודעים שמכיוון שמדובר מספרים טבעיים, דברים שאמרנו תכלס די מפורשות בהרצאה הקודמת בתחילתה, כשהצגנו את היחס מחלקת כיחס סדר, מכיוון ש-A ו-C טבעיים, פירוש הדבר ש-A קטן שווה C, וגם C קטן שווה A, ולכן A שווה C, וזו סתירה, כי התחלנו עם זה ש-A שונה מ-C, לכן באמת A שווה C. A שונה מ-C זה סתירה, אבל טענה לא נכונה, כלומר A ישר שווה C, אני יכול ישר לומר זאת. ברגע ש-A שווה C, אני יודע שאנחנו נמצאים פה ופה. אנחנו מבין זה או זה עובד, החלק הימני בכל או הוא זה שהוא פסוק אמת, אז אם A שווה C, לפי הנתון במצב כזה, B מחלק את D, וגם B מחלק את D ככה, וגם D מחלק את B, וכפי שהסברנו עכשיו על A ו-C, פירוש הדבר ש-B שווה D, סך הכל, שוב, זו מילה שכדאי לרשום בסוף תרגיל, פה נרק בסוף האנטיסימטריות, אבל בכל זאת היה פה מקרים ושלילה וזה, אז בואו נרשום סך הכל, לכן A שווה C וגם B שווה D, כמו שרצינו. שוב, טרנזיטיביות כנראה כבר לא נספיק, זה גם קצת מכוער כמו האנטיסימטריות פה, אבל זה עושה עבודה די דומה, שוב, הכל מבחנים, לכל מבחנים באתר יש פתרונות מלאים, כמובן שאפשר להסתכל, גם רשתתי לכם את זה מבחן זה, אם אתם רוצים לך זה לעיין שם. לפני סיום, יש שאלות על מה שאמרנו עכשיו על האנטיסימטריות, בכללי למה שאמרנו היום? אז אני שב ומזכיר, ייקח קצת יותר זמן עד הדברים להיות מוכנים, עד שהדברים יהיו מוכנים. אני כבר אומר לכם שפחת מטלה, אז יש שם תסוף למטלה ליחסים, זה להוכיח שהיחסים של הקארט והלקס שלפני הפסקה הם יחסי סדר, וכל שאלה ממבחן, כל שאלה שתיים ממבחן אפשר עכשיו לעשות, ותכף אפשר לעשות כל שאלה של אינדוקציה כבר, אחד החומר שהספקנו, אבל אני אשלח גם הודעה מסודרת, פשוט כמו שאמרתי, ייקח מעט זמן, עד מחר בבוקר, אבל זה יקרה. לפני שאני חודל את הזום לגמרי, יש בכל זאת שאלות למישהו? אלעד, יש לי שאלה. כן. לגבי מה שרשמת, פירוש הדבר ש-C קטן שווה ל-A, וגם A קטן שווה ל-C, מאיפה הגעת לזה? אז כמו שאמרנו שבוע שעבר בתחילת ההרצאה, כשדיברנו על יחס מחלקת, כשמספרים הם טבעיים, ואחד מחלק את השני, נגיד A מחלק את C, אז C הוא כפולה של A. C הוא A כפול משהו. ברגע שהמכפילה מספר טבעי, את לא מקבלת מספר קטן יותר, רק אולי מספר גדול יותר. אז כש-A מחלק את C, הוא קטן שווה מ-C, וכנ"ל אם C מחלק את A, אז C קטן שווה מ-A. סגור, תודה רבה. יש עוד שאלות למישהו? אז אם אין שאלות לאחד, אני יכול לסיים את הזה. האמת היא שעוד רבע שעה הם נכנסים לפה לאותו קישור זום. לא, אבל אני אסיים כדי שזה יהיה הקלטות נפרדות. אז אני גם אצא מפה. תשמור על זה חברים, תהיו לי בריאים, תרגישו טוב, ואם הכל הולך קשורה, אז ניפגש שוב בזום, אבל ניפגש לפחות גם בפעם הבאה. תודה רבה אלעד. תודה רבה אלעד, שבוע הבא. תודה רבה.